קלטת מספר 6, ראיון עם משה מושקוביץ בביתו במסעות יצחק. משה, לפני שאנחנו ממשיכים את הסיפור של החזרה לגוש עציון, ברשותך הייתי רוצה לחזור שוב לימים שלפני ימי המצור והנפילה של גוש עציון. ימי עם קמח עם תורה, ימי עם תורה עם קמח. נחזור לנושא של בעיות הפרנסה מצד אחד, בחיי הרוח שאתה זוכר במסעות יצחק. אולי נפתח בחומר ובבעיות הקיומיות של הפרנסה במסעות יצחק. איך בפועל הצליחו אנשי מסעות יצחק עם עלייתם לקרקע ועד ימי המצור? השאלה שאתה מעלה אותה מעסיקה אותי הפעם, מדי פעם, באופן מזווית ראייה חדשה של היום. ההרגשה שלי היא שאנחנו מטבע הדברים נותנים את המשקל העיקרי לסיפורו של גוש עציון לנוראה בסופו שבו נפלו כה הרבה חברים וחיילים, ואיננו נותנים מספיק את הדעת על התקופה הלא פחות הירואית, אבל צנועה ושקטה של עלייתנו על הקרקע וקיומנו והתקיימותנו במקום הזה. אני חושב שאנחנו עושים בזה עוול משתי בחינות, כי הרי אנחנו לא באנו לגוש עציון בכדי להילחם. המלחמה נכפתה עלינו. הנפילה של הגוש הייתה תוצאה אכזרית של המצב הכללי, הביטחוני וה... יכולת הצבאית של היישוב היהודי בארץ. מה שאין כן, העלייה לגוש עציון, העלייה על הקרקע של היישובים, ואני כרגע מדבר על מסעות יצחק, עליו דווקא, הייתה מתוך החלטה חופשית ורצון של האנשים. זאת אומרת, אנחנו בחרנו לעצמנו את הדרך הזאת, וידענו מראש שהתנאים שבהם אנחנו הולכים להתיישב הם תנאים קשים ואכזריים. ועל כן השאלה של המצב הכלכלי היא נובעת, היא נגזרת מן השאלה הראשונה במעלה, לשמה באנו לשם ומה היו המניעים שהביאו אותנו להתיישב במקום זה בסלעים הקרחים האלה, ואם מותר לומר במה החזקנו מעמד מתוך כוונה להישאר שם לנצח גם בתנאים אכזריים אלה. ובכן, כפי שכבר אמרתי לך בהזדמנות קודמת, אני חושב שהרוח המניעה אותנו הייתה ההכרה שאנחנו הולכים לעשות מעשה שעם ישראל זקוק לו, שאנחנו הולכים לבנות שרשרת יישובים באזור שומם וריק מהתיישבות יהודית, שהיא בעצם ערש העם היהודי, בין ירושלים לבין חברון, על יד בית לחם. אנחנו חייבים לעשות זאת משום שהאזור הזה קורה ליהודים שטרם הגיעו לשם, מעות שלא היו הרבה ברירות אחרות. אבל בדיעבד, לאחר שהחלטנו ללכת למקום הזה וראינו לפנינו גם את התנאים הכלכליים האכזריים, אנחנו ביתר עוז החלטנו שצריך להוכיח שאנחנו אכן יכולים להתפרנס גם במקומות האלה, שלא כפי שהיו ההתיישבויות היהודיות בהר באותו זמן, במידה והיו, והיו מעט מאוד יישובים בהר. באזור ירושלים היה סך הכל קריית ענבים במעלה 5, קצת צפון היישוב מסוג אחר נווה יעקב, ובגליל היה יישוב חניתה שהיה נחשב למשהו מיוחד במינו. ההתיישבות של היישובים האלה הייתה בנויה על כך שפרנסתם נמצאת בשפלה. זה יישמע אולי משונה, אבל אנשי מעלה 5 בקריית ענבים היו מגדלים רפת גדולה כל אחד במשקו, ואת הירק לפרות האלה היו מביאים מקובבה, יישוב על יד נס ציונה. שם היו להם שדות, ומראש הקרן הקיימת הקציבה להם שדות בשפלה, כדי שיוכלו להתפרנס מן השטחים האלה בהר, ביושבם בהר. לנו בכלל לא הייתה אפשרות כזאת. היישובים שלנו, החל מכפר עציון והמשך במסעות יצחק, ואחר מכן גם עין צורים ורבדים, לא היה להם שום שטח למטה. אנחנו חיינו במידה ויכולנו להתפרנס מן המקום עצמו ורק מהמקום הזה. במה עסקנו? ובכן, ראשית, בעצם הקמת היישובים.
הקרן הקיימת והסוכנות היהודית היו המעביד העיקרי שלנו. במקום להביא קבוצות פועלים זרות להקמת הבתים, אנחנו עסקנו מן ההתחלה גם בהכשרת השטח לכביש, הדרך בכביש, כביש סולינק לא ברמה הכי טובה, מן הכביש האנגלי שהיה לכפר עציון בזמנו, התחברנו אל הכביש הזה, הרחבנו אותו בחלקו במקומות מסוימים, וסללנו את הכביש אל מסועות יצחק. סללנו בידיים, פשוט בעבודת אפר פשוטה, ובלבד להעסיק את האנשים. עבודה שנייה בקנה מידה יותר גדול הייתה הכשרת הקרקע. הכוונה הייתה להבטיח שהקרקע שנמסרה לנו תעובד במהרה ואפשר יהיה לזרוע ולנטוע במקום. ובכן, צריך לעזק ולסקול ולבנות טרסות ולעשות את כל הסידורים המתאימים לקראת הנטייה או העיבוד החקלאי. העבודה הזאת הייתה בתנאים של אז, קשה היום לספר את זה, כשיש לנו היום ציוד כל כך משוכלל, אנחנו עבדנו הכל בידיים. זוג פרידות היה מעמיס על מזחלת, דרך אגב זו הייתה העבודה שלי כעגלון, היו מעמיסים על המזחלת את האבנים שלקטנו מן השטח, אותם היו מובילים אל המקום שבו הוחלט לבנות טרסות, ובינתיים היינו מפוצצים סלעים מתוך אותו שטח שנוצר בטרסות האלה, ומנסים גם את הסלעים האלה שפוצצו להוציא אותם מן הקרקע ולשים אותם כחלק מן הטרסות האלה. פיצוץ הסלעים האלה היה נעשה בכך שלוקחים מוט ברזל, קראו לו בלרינה, על שם שהרג דנית, עם לום, והיו, שוב, אמות מתכת שהיו לאט לאט, שבקצב היה כאין מברג, היו לאט לאט מחדירים אותו אל הסלע, יוצרים חור, וכאשר החור הגיע ל-60 סנטימטר, 80 סנטימטר, תלוי לפי הגודל של הסלע, היו מחדירים לתוכו חומר נפץ, ובסוף יום העבודה את החורים האלה שהיו ממלאים בחומר נפץ היו מדליקים בפתיל, קוראים ברוד, ומפוצצים את הסלעים האלה. עם גמר הפיצוץ היו מלקטים את שברי הסלעים האלה, שוב מובילים אותם אל הטרסות, וכך לאט לאט בונים את מנקים את השטח מהסלעים ובונים את הטרסות גם יחד. בכדי לדעת את ההיקף של העבודה הזאת, אם הספקנו, הזוג שעסק בקטיחת החורים ביד, אם הספקנו לעשות 2 מטר חורים במשך יום, זה היה נחשב להישג גדול. בסוף, אחרי 2.5 להיותה של מסעות יצחק על הקרקע, הכשרנו סך הכל 60 דונם אדמה. נוסף על שטחים אחרים שהיו קצת פחות בעייתיים, שבהם נתנו יער, שזהו הענף השלישי. אם אמרתי הכשרת קרקע כשניים לאחר הכביש, השלישי היה ייעור. הקרן קיימת מימנה ייעור על שטחים שלא ניתן אפילו בתנאים ההרריים הקשים לא ניתן היה לעבד אותם, ושם שתלנו עצים קטנטנים, 10 סנטים, 15 סנטים, 20 סנטים של העץ, וקובעים אותם בקרקע על חפירת גומה קטנה, משקים אותם בדליים במשך התקופה הראשונה, מעט מאוד, ומצפים לרחמי שמיים, לגשמים, שמשך הזמן הם יקלטו. אכן, אחוז הקליטה היה יחסי גבוה מאוד. חבר שלנו, שמואל לבנה, היה אחראי ליער, שראו אותו רק במשקפת, בזכוכית מגדלת, אם ניגשו אליו. אבל זו הייתה גם כן פרנסה, ופרנסה מכובדת. נוסף ל3 ענפים אלה, עסקנו בבנייה. דהיינו, הקימונו על ידי, הבאנו אדם בעל מקצוע בנאי מבחוץ, שהוא היה המדריך שלנו, אבל את כל העבודה האחרת עשינו שוב בידיים לבד. בנינו את הבתים, בנינו את הבריכה, בנינו את המתקנים המינימליים למשק, רפת, צעד, לול וכדומה, והתחלנו בהקמת מבני ציבור שלאחר מכן בית המרגוע וכדומה. העבודות האלה, שנשמע היום
סיפור פשוט, היינו צריכים להיאבק לקבל אותה, את הגזבר, אחת מתפקידיו היה לשכנע את המוסדות להקציב לנו השנה לבנות לול, לבנות עוד בית, לבנות עוד חתיכת כביש, או לתת לנו אפשרות לאבד שטחים נוספים להחזרת קרקע. העבודה עצמה הייתה קשה ומפרכת. אני כבר לא מדבר על המזג אוויר החורפי, שהחורף בגוש הוא לא נמשך רק בחורף. הרוחות עזות בכל תקופות השנה, והיינו צריכים בתנאים כל כך קשים של מזג אוויר לצאת החוצה ולעסוק באבנים קרות, להמיס, להעביר וכו' וכו'. כל זה, כשהפרנסה הזאת שהוצאנו מהסלעים האלה הייתה מצומצמת מאוד. המוסדות לא שילמו ביד רחבה, ואנחנו חיינו בתנאים נזיריים מאוד. אם אומר שאנחנו באנו לשם רעייתי, אור הזל ואני, קיבלנו אוהל, בתור זוג קיבלנו אוהל קטן, יפה, שלא היה בו כלום. הריהוט שלנו היה ארגז תנובה, ועוד איזה פח מנפט שאותו עשינו לכיסא, וזה היה, היינו מבסוטים ומאושרים עם המעט הזה שהיה לנו. אני כבר לא מדבר על כך שכשעברנו לגור בשלב יותר מאוחר, כשנולדה לנו ביתנו הראשונה שלומית, עברנו לגור לבית שהחל זה עתה בבנייתו, ואנחנו קיבלנו כבר את החדר הראשון, אז מחמת מחסור הכניסו לנו פרימוס במרכאות, זאת אומרת בחורה רווקה שהפרדנו את החדר והיא קיבלה מעבר למסך של וילון איזה מקום למיטה שלה. פשוט היא הייתה בחורה חולנית והחליטו שהיא לא יכולה לגור באוהל גם בתנאים הקשים האלה. האוכל היה מצומצם. אני לא אומר שסבלנו, אני חושב שהיינו בכלל היינו מאושרים, אבל מזון בסיסי, מים היו בצמצום רב. אמר לך, מקלחת קרה, זה היה מובן מאליו, ומקלחת חמה לא הייתה. גם המקלחת הקרה, היינו צריכים לעשות שמיניות בכדי שיהיה לנו מספיק מים לאותן, לאחר עבודה מפרכת בסלעים, שתוכל גם להתקלח בהם. חלק מהזמן הובלנו את המים מן המעיין, מעין חובלה, על גבי חמורים. היינו מעמיסים ג'ריקנים משני צידי החמור, ומעלים את המים מן המעיין אל המיכל שעשינו לנו על יד חדר האוכל, והיינו משתמשים במים האלה באמת במשורה. על השלט הזה שידוע בכפר עציון, שגם אנחנו העתקנו אותו, הושבתם מים ברחמים, השתמשו במים לשימוש חוזר, אחרי שרחצו את הירקות במטבח, השתמשו בשטיפת הרצפה, ואם זה עוד לא הספיק, אז זה היה הדלי שבו אחר כך שפכו לשירותים, וכו' וכו'. זה לצד הרגשה שאנחנו עושים שליחות. על כן, אם שאלת על החיים הרוחניים, אז קשה להאמין את זה, כשאני היום מסתכל אחורה, ברוך השם, לא הייתה לנו טלוויזיה אז, לא היה במה לבלות את הזמן לאחר העבודה, האנשים למדו. זו הייתה קהילה לומדת. קהילה שלא משום שמישהו החליט על כך, היה טבעי ומובן. ובכן, מה אפשר לעשות בערב אחרי שגומרים את העבודה, חוזרים לאוהל, על האוהל הוא קטן ומצומצם. אז במידה ויש משפחה, אז יש קצת עיסוק במשפחה ושיחה עם הבן זוג, אבל אחר מכן חוזרים אל איזושהי מסגרת לימודית, והיו חוגים לרוב, שיעורים לרוב, בכל נושא שרק ניתן. באיזו מידה נעזרתם בכפר עציון או באנשים שבאו מירושלים בהעברת חוגים כאלה? אכן מאוד נעזרנו. קודם כל אנשים מבחוץ. היו כמה ככה בעלי הכישרונות הידועים. נחמה לייבוביץ'. נחמה לייבוביץ' הייתה באה אלינו לעתים קרובות מאוד, וזה היה עסק לא כל כך פשוט, כי היא ביקשה חדר מיוחד, מאוהל או לא, אבל מקום לבד עבורה. והיו צריכים לפנות, וכשהיא באה,
אז היא באה אחר הצהריים, נתנה שיעורים, בערב עד מאוחר, ולמחרת בבוקר חזרה. איך היא נסעה ואיך היא חזרה, זה סיפור נוסף, בתנאים קשים מאוד, והיא הסכימה. ואז באותו לילה שהיא באה, אז החברות שישנו באותו האוהל, היו צריכות לצאת לחפש להם מקום אחר, כדי לתת לנחמה. כנ"ל גם מרציב, אני לוקח אותה לדוגמה. אבל העריכו את השיעורים שלה, באו לשיעורים. מה זה? זה היה השיא של כל ה... היא הייתה השיא של כל השיעורים. אבל אני חוזר להדגיש, לאו דווקא היא. גם ישעיהו ליבוביץ עצמו הופיע שם לעתים רחוקות יותר. מרצים לרוב, בעיקר נעזרנו במרצים שהיו בכפר עציון בנווה עובדיה. אם זה היה רבי בנימין, עם כל מיני אישים אחרים שאיכשהו היו בקיץ, כמובן, בבית ההבראה של כפר עציון, ואנחנו נעזרנו בהם למתן שיעורים בשעות אחר הצהריים ובערב. כפר עציון בכלל הייתה ידועה כיישוב שיש בה שכבה של אינטליגנטים רציניים שכדאי לשמוע אותם. אם זה היה שלום קרניל ז"ל, אם זה היה חנוך אחימן שיאריך ימים, שהיו מספר אחד בקיבוץ הדתי, ואנחנו שבענו את לקחם בכל נושא. אבל אני חייב לציין שהלימוד העצמי בתוכנו אנו היה, גם לנו היו כוחות. זה היום יישמע אולי קצת יוהרה, אבל היו בתוך מסעות יצחק בעלי יכולת רצינית למתן שיעורים, אם זה אפרים גוטליב ז"ל, שנפטר יחסי בגיל צעיר מאוד. שיעורים בנושאים מגוונים ביותר, מגמרא ועד לפרשת שבוע וחוגים במקצועות שונים. יתר על כן, זה היה בלתי מקובל שאדם לא ישתתף במשהו. ולא היה דבר כזה שמישהו לא ישתתף. אחד ישתתף פחות, אבל כל אחד הבין שזה תפקידו. חוץ מזה, מה עשו אחרי ארוחת הערב, כשלא היה בדיוק באותו זמן שיעור, אז שרו פה ושם, היו ערבי בידור כאלה, שהמילה בידור לא במקומה, כי זה היה תמיד ערב תרבותי, ובסופו יצאו בריקוד. עכשיו, מושקו, אתה מזכיר שנווה עובדיה ואנשי הרוח שבאו ממסורת, היה איזשהו קשר עם כפר עציון, גם קשר פיזי, אתם הייתם יותר קרובים לכפר עציון מאשר לעין צורים ולרבדים. ובכל זאת, האם לך היה איזשהו קשר עם היישובים האחרים, עין צורים ורבדים? קודם כל, אתה צודק, הקשר עם כפר עציון היה הרבה יותר הדוק. אני חושב שלא רק בגלל המרחק, א', הם היו הראשונים, שתיים, הם היו המבוגרים, ואנחנו הערכנו אותם, והיה איזה יחס של דרך ארץ כלפי כפר עציון הסכינים. מה עוד שחלק מהשירותים שלנו, אנחנו קיבלנו מהם או השתתפנו איתם. המאפייה הייתה בכפר עציון, אז צריכים להביא לחם. חלב, לא היה לנו עוד פרות בשלבים הראשונים, קיבלנו חלב לילדים שלנו דרך כפר עציון. אגב, זה סיפור על החלב בשלג. אם תרצי, אספר לך. אבל לא, הילדים של כפר עציון, המורה שלהם הייתה חברת מסעות יצחק, דינה חובב, שהיא לימדה בכפר עציון, הלכה בבוקר לכפר עציון, חזרה אחר הצהריים. ועוד ועוד, כל מיני קשרי, נניח, חיי יום יום. קשרים כלכליים בחיי יום יום. אבל כנראה שגם הפרשי הגיל בינינו ובין כפר עציון אמנם היו, אבל לא היו כל כך גדולים, ולכן הקשר של כפר עציון איתנו היה הרבה יותר חזק מאשר עם היישובים האחרים. אבל מסעות יצחק היה לקשר עם עין צורים. חלק מהחברים שלנו שמרו. אליעזר בשן היה שומר קבוע בעין צורים, תקופה מסוימת. ועוד ועוד, גם איתם היו לנו קשיים, קשיים טובים מאוד. מטבע הדברים, הקשרים עם כפר עציון היו יותר הדוקים. אתה אישית היית מגיע מדי פעם בשבת או באיזשהו ביקור? אתה זוכר שהיית בעין צורים ורבדים? כן, כן, לא בשבת. בשבת כל אחד נשאר בביתו, זו הייתה הזדמנות להיות בבית. אבל כן, הגענו יחסית לא הרבה. גם, שוב, זה יישמע משונה.
בערב אדם היה עייף מספיק כדי ללכת ברגל לעין סורים, ולא הייתה שום תחבורה אחרת, זה לא... אז היינו צריכים ללכת שלושת רבעי שעה ברגל דרך הג'בלאות, זה לא תענוג במיוחד, מה עוד אם אין לך משהו מסוים. אני פה ושם העברתי שם איזה שיעור, אז הלכתי ברגל, והלכנו שניים, כדי שלא... ככה הרגשת ביטחון יותר. בדרך כלל, ההליכה לעין סורים הייתה מלווה באיזה תפקיד. זאת לא למפגשים חברתיים בלבד. ובקשר עם רבדים, איך אתה הסתכלת על זה שקיבוץ של השומר הצעיר נמצא בתוך גוש עציון? הפלישה של... יש לי פה קצת בעיה. הבעיה היא, אני בודק את עצמי האם אני אומר את אשר אומר היום בעיניים של היום או של אז, ואני לא בטוח כל כך. אז היו לנו שתי דעות קיצוניות. האחת חיובית, יישוב רביעי, מצוין, עוד יישוב. מצד שני, חשבנו שזה פספוס, שהקיבוץ הדתי, אמנם לא היה לו אז יישוב רביעי נוסף שיעלה, ואולי היינו צריכים ללחם על כך שהקיבוץ הדתי יעשה עוד מאמץ ויעלה לשם יישוב רביעי. אבל אני רוצה פה להביע דעה קצת אפיקורסית. באיזשהו מקום גם אנחנו רצינו לראות שעוד תנועה אחרת תתיישב בגוש, למען להבטיח שזה לא יהיה רק הקיבוץ הדתי, רק הדתיים. במבט לאחור, כפי שאמרתי כבר לפני כן, אני אומר פה דבר אולי לא כל כך סימפטי. הרגשתי היא מוסדות, המחלקה להתיישבות של ההסתדרות הציונית, של הסוכנות היהודית, לא הייתה מעוניינת להושיב במקום כל כך קשה כמו גוש עציון יישובים של תנועת הממסד, דהיינו מפאי. שום יישוב של תנועת מפאי של אז, לא רק מפאי, גם אחדות עבודה, קיבוץ המאוחד, איחוד הקיבוצים והקבוצות, אלה שמרו מרחק מהגוש, ישבו בקריית ענבים מעלה החמישה, הסתפקו בזה, והתנועות המיעוט, קיבוץ הדתי והשומר הצעיר, נשלחו אל החזית. יש בזה האשמה מסוימת, שאני היום במבט לאחור בונה לי תיאוריה שזאת האשמה מבוססת גם על מקומות אחרים בארץ, ולא ארחיב עליהם את הדיבור, אבל המציאות היא, שיישובי רמת הגולן לקו החזית עם הסורים זה יישובים דתיים, גוש קטיף כולו יישובים דתיים, מקרה או לא מקרה, אבל זאת עובדה. אני לא מדבר על יוש, שם היישובים שלנו הלכו מעבר לרצון המוסדות. ובמקומות, גם טירת צבי, עמק בית שם, שהוא עד היום מקום מבחינה פוליטית, מקום האחרון בחזית, שוב, רק יישובים דתיים, ואם חיזקו את היישובים בטירת צבי על ידי יישובים נוספים, אז מי שום בא לשם שוב, הפרוונות, שדה תרומות, רחוב ורוויה, שוב יישובים דתיים. אבל לא, אכניס פה את השקפתי בנושא הזה, למרות שאני חושב שיש צורך להדגיש זאת במבט לאחור, איך קרה שהקיבוץ הדתי הקיז כה הרבה דם במלחמת השחרור, וכל הרבה יישובים ממנו נפלו או היו צריכים לנטוש, כמו בארות יצחק, ששוב נשלח למקום המקומות האכזריים ביותר. יש על משהו, רבדים עצמם לא היו הרבה זמן בשטח, ואתה בעצמך יצאת לשליחות, אז לא היו לך הרבה זמן להכיר את החברים. בכל זאת, אתה... האם אישית הכרת מישהו מרבדים בתקופת כן. ההתמסעות? הנה, הייתה לי שם היכרות עם אורי פינקרפלד, חבר רבדים מאז, שאחר כך היה, עליו יש לי סיפור בקשר לשיבה אל הגוש. כן, אבל ברבדים... אבל זהו, מכיר. עכשיו, ברבדים עצמה נוצרו בינינו יחסים, יחסים של תלות כלכלית, היו צריכים את המחרשה, באו מרבדים למסעות. אנחנו היינו צריכים איזה מישהו שיעזור להם, היה את זה בעל מקצוע במשהו מסוים, נעזרנו בהם.
בפירוש, היו יחסים, לא הדוקים מאוד, ולבטח לא בנושאים הרגישים של חברה ודת או פוליטיקה וכדומה. שמרנו על קשרים טובים, יחסים טובים, חס ושלום, לא הייתה שום מריבה, ולהפך נוצרה אפילו אווירה שהנה פה ניתן להראות דוגמה שאם פה מסתדרים, למה לא מסתדרים גם למעלה במוסדות למעלה. היא הופרה בכמה אירועים של הסוף. אני לא יודע אם כבר נאמר לך באירוע אחר שאתה עוסק בו, הייתה בעיה קשה מאוד של 1 במאי. כן, סיפור. שזה סיפור מזעזע, שמסעות יצחק וכפר עציון ועין צורים עבדו בשבתות, בחפירות. 1 במאי 48, אני מדגיש, 14 יום לפני נפילת הגוש, מסעות יצחק, כמו כל יישובי הגוש הדתיים האחרים, כבר קיבלו הוראה לבצר את הגוש ועבדו בשבתות בית להכנת הקרב, ואנשי רבדים אמרו שהם באחד במאי לא עובדים. משום שזה חג קדוש, איך אפשר לעבוד באחד במאי. היו עוד ויכוחים, פעם אחת נפסלה פרה בשחיטה בכפר עציון, אז הם אמרו שזה בזבוז לזרוק בשר טריפה ורצו לאכול אותו. אבל אלה היו דוגמאות, אני לא רוצה ללמוד מזה על הכלל. בדרך כלל היחסים היו טובים, וגם הייתה הערכה שאנחנו נמצאים באותה סירה. זאת אומרת, כדאי מכל הבחינות שאנחנו נסתדר יחד. אני חייב לומר שיש פעם הבדל באופי של האנשים. אנשי רבדים היו חברי תנועת הנוער של השומר הצעיר בארץ, צברים, ואנשי כפר עציון, וחלק גם מסעות יצחק, היו אמנם כבר שנים רבות בארץ בזמנו, אבל בכל זאת עולים מפולניה, מהונגריה, זה לא אותו. לעומת זה אין צורים שהיו צברים כמו רבדים, אז לכאורה היו צריכים להסתדר את המצוין, עליהם היו בעיות עם סכסוכי קרקע ועניינים אחרים, שזה היה גורם למריבות. אבל כללית אני חושב שידעו להסתדר. ומה שקורה בדרך בין מסעות יצחק לאינצור ורבדים הייתה חיבת זכריה. היה קבוצה של חמולה אחת של איברהים שישבה שם. האם לך אישית היה איזשהו קשר? אתה זוכר את הערבים שישבו שם? זוכר היטב. אולי אפילו יש לי פה סיפור, דוד בן דוד בשובנו לגוש בתפשין קו זין פגש את אחד ממשפחת איברהים, אני לא יודע מי בדיוק, יכול להיות שהזקן בעצמו, ושואר אותו, חד אידק, תראה את הידיים שלך, האם הידיים שלך מלאות דם יהודים? אז הוא נשבע שהוא לא עסק בשחיטת יהודים והריגת יהודים. זה סיפור מסובך מאוד, למה הערבים האלה נשארו שם, ומה היה מצבם במידה והם בחלקם היו, לא אגיד אוהדי יהודים, אבל שיתפו פעולה איתנו, משום שרצו להתקיים במקום ולהישאר. היו שם ערבים באמת בחרבת זכריה, היה ערבי אחד שהיה גר במערה בדרך, בין מסעות יצחק, לא הרחק מהעץ, המראה הזאת עכשיו נוקטה גם, קראנו לה הגמרא הזאת הגן עדן. ישב שם ערבי מסביב במטעי עצי פרי נהדרים ואיבד חלקת קרקע, הוא היה שם גר כמעט כל השנה, והוא היה ביחסים טובים מאוד איתנו, היה צריך אותנו, כי היה קרוב מאוד למסעות יצחק. בעת פרוץ הקרבות, האיש ברח. והשאיר את המטעים שלהם, ביקש אותנו שנטפל וכל למה ברח? משום שהוא הבין, בלעדינו הוא לא יוכל, ואיתנו הוא מפחד שם הערבים שלו האחרים ינקמו בו. ודרך אגב, כך קרה עם אותם ערבים שהיו בהר הרוסי, ששיתפו פעולה איתנו בתקופה מסוימת, ואכן הצטרפו אל אפשר להגיד, כוחות ההגנה, בשלבים. משפחת חיזבול שם. כן, בדיוק. ולאחר מכן הערבים האחרים נקמו בהם
חלקם ברח לדרום אמריקה, זה עזר לנו אחר כך לרכוש מהם זכויות קרקע שם. זה סיפור יותר מורכב. גם היום, כשאתה שואל את השאלה הזאת, האם הערבים שיתפו פעולה איתנו, היה שיתוף פעולה ענייני. זאת אומרת, כל אחד הבין שהערבי הזה צריך אותנו, אז הוא יעשה כל מה שאנחנו נבקש ממנו, עד גבול מסוים. אין פה נאמנות לסוף, אין פה שכנוע בצדקת הדרך, אין פה הליכה איתנו עד הסוף. האינטרסים. אבל הנה יש פה תמונה על אדרסון שאנחנו משתפים פעולה איתו עם הרועה שבאו לשדות שלנו ואנחנו היינו מעוניינים במידה מסוימת שעל ידי זה שהוא נמצא אנחנו נבטיח שאחרים לא יבואו לגנוב וכדומה. אבל מושקו היו גם כן סכסוכים, מסורת יצחק, 600 הדונם, אתה אישית השתתפת באותה ביותר? כן, לצערי הרב הייתי באותה קטטה שהיא שוב, זה מין סיפור שהיום... מה הסיפור האישי שלך שם? כן, חטפתי אבנים בראש, זה הכל. כן, העניין קשה להסביר אותו היום. הקרן הקיימת קנתה את האדמה הזאת. לא היה ספק על זכותנו על האדמה הזאת, על בעלותה של הקרן הקיימת ועל זכותנו לאבד אותה. זה מקום שעכשיו נמצא יישוב בת עין, נכון? זהו, עכשיו יושבת שם בת עין. והקרן הקיימת ביקשה מאיתנו על מה שקוראים לממש את הבעלות על ידי חריש פוליטי. אנחנו יצאנו לחרוש את השש מאות דונם בתנאים, בחרישה של אז פירושו היה עם פרידות ומחרישות פשוטות. כולם יצאו? אתה יצאת? אני יצאתי, לא יצאנו לבד. אנחנו ידענו שזה הולך להיות מכות. ויצאנו עם שני חברים שהיו מצוידים ברובים, רובה איטלקי, הגפירים, בעלי הרישיון, ויצאנו במקלות. ילדותי כל הסיפור הזה, משום שאם יודעים שיש סכנה לעסק הזה, אז היינו צריכים לצאת ואולי להודיע למשטרה הבריטית, להבטיח את עצמנו במשהו יותר רציני. יצאנו כמה עשרות חבר'ה שלנו, עם ההבטחה לבעלי המחרישות, לפרידות עם המחרישות, יצאנו בכמה זוגות שיצאו לחרוש, והערבים באו מהסביבה, מג'בה, מסוריף, מנחלין, בכמות ענקית, והתחילו לזרוק אבנים. אבל הם זורקים אבנים במקלעים כאלה, אבני קלע, ופגעו בכמה חברים שלנו ממרחק. לא התקרבו כל כך, ופגעו באחד החברים, בנימין אדלר, אחר כך נעשה קצין בצהל, פשוט טבעו במצחו, ממש, עבד, נפצע יחסית די קשה. והקרב נגמר בכך ששני הצדדים הבינו שזה לא ניתן להגיע לסיכום, אנחנו הפסקנו לחרוש, הם הפסיקו לזרוק אבנים, ולמעשה לא נגמר דבר. זה היה אחד הניסיונות הקשים, משום שעל השטחים האחרים לא היה ויכוח. כאן הם טענו על איזו טענה לא ברורה למה הייתה להם איזו אחיזה דווקא בשטח הזה. בעצם אין לי ספק שהקרן הקיימת לא הייתה מעיזה לעלות אם לא היה לה ביטחון מוחלט בבעלותה. כפרים ערביים אחרים בסביבה, דברים, הייתה לך איזושהי סיבה להגיע אליהם במשך התקופה הקצרה שהיית במסורות? בית אומר, בית פג'אר, נחלים. אני חושב שאתה מכיר את הסיפור עם המוכתר של ג'אבה. המוכתר של ג'אבה, אני אחזור על זה בגרסה שידועה לי, המוכתר של ג'אבה היה עובר כל פעם בבואו מהכביש הראשי. נשמע את זה רק רגע, מושקו, אחרי קלטת, לא? קלטת מספר 7, ראיון עם משה מושקוביץ בביתו במסורת יצחק. מושקו, אנחנו מדברים על הקשר והיחס עם הערבים בסביבה בזמן שהייתם במסורת יצחק. התחלת לספר על משהו עם השייח של ג'אבה? המוכתר של ג'אבה. בעת שעלינו על הקרקע, השטח של מסורת יצחק היווה את המעבר הטבעי בין הכביש הראשי ירושלים חברון
אל הכפר ג'אבה. היה שם שביל לא מוכרז, אבל שביל. והערבי הזה התעקש, למרות שאנחנו עשינו גדר מסביב למחנה שלנו, ולכאורה סגרנו בפניו את הדרך, לא, הוא נכנס לשער, עבר את השביל והמשיך לצאת מהשער השני המערבי יותר, ועבר חזרה שוב לכפרו. באומרו, מה זה? אנחנו פה יושבים מאות שנים, אנחנו אנשי ג'אבה, ואתם לא תפריעו לנו בעסק הזה. מן הון אל הון, כמו שאומרים, התפתחה איתו שיחה, הוא היה איש יחסי צעיר אז, ומלובש ככה מאוד יפה, פרנג'י, רחב על חמור, והיה... מי היה דובר ערבית אצלכם? כמה חברים. כן? כן, כמה חברים. והשיחה נסבה על כך, שאנחנו, אחרי שהוא התגרה בנו בעסק הזה, אנחנו אמרנו לו, תראה את ההבדל. אנחנו אמנם יושבים כרגע באוהלים, אבל עוד מעט הנה מתחילים לבנות בתים, בתי קבע, ולנו יש כבר חשמל פה, ואתם יושבים פה מי יודע כמה שנים, ואין לכם לא מים בתוך הבתים, ולא חשמל בתוך הבתים, ואנחנו בונים ועושים. אז הוא אמר, זה נכון, אבל זה לא יראה הרבה זמן. אתם, כבר הפעם השלישית שאתם פה, ואנחנו נוריד אתכם גם בפעם הזאת. ובזה, השיחות האלה היו מדי פעם, קשה לומר חצי צחוק, חצי רצינות, אבל הם התכוונו לזה. והשיחה הזאת נסתיימה. הואיל ואני העגלון, והוא נורא התרשם מזוג הפרידות שאני נהגתי בהם, אז היה לו עניין תמיד להסתכל איך הפרידות החזקות האלה, שלא היו להם כאלה אצל הערבים, שמה, והוא רצה לראות מה אנחנו יכולים לעשות עם הציוד הזה. וככל שזה יישמע משונה, אנחנו נתנו לו להסתכל, זאת אומרת, הוא ראה... טוב, בזה נגמר הסיפור. הסיפור חודש באופן מפתיע אחרי 67. אני הייתי שם עם כמה חברים נוספים, באנו לבקר את מסעות יצחק, את איי מסעות יצחק על חורבותיה, והנה אנחנו רואים עובר איש זקן, שוב רוכב על חמור, ועובר את המחנה הזה בכיוון לג'אבה. אבל לא שמנו אל ליבנו, ופתאום הוא עוצר, יורד מהחמור, ומסתכל, מסתכל בי, מסתכל בחבר השני, אומר, אתם לא מכירים אותי? אני המוכתר של ג'אבה, מאז. ואתם זוכרים מה שאני אמרתי לכם? הוא חזר על הסיפור הזה, שאני אמרתי לכם שאתם, אנחנו נוריד אתכם פעם השלישית, אבל אתם כמו יבלית. ואתם הפעם, אתם כנראה רציניים. אתם נשארים פה. שאלתי אותו, אשמח מה אתה כל כך בטוח? ממני שדוד בן דוד היה איתי בעסק הזה, הוא דיבר איתו ככה יותר שוטף, ואתם הפעם בונים בתים גדולים מאבן. התחלנו לבנות את הישיבה, אז הוא ראה, זה כבר לא אוהלים וצריפים, וזה אתם מתכוונים הפעם ברצינות. יכול להיות שאתה, לא יכול להיות בטוח, את החנופה, ועקב אז המצב היה שהם היו מאוד למטה. אבל אני חייב לחזור לרגע, כפי שאמרתי, יש לנו היום בעיה עם ערבים בודדים שגרים בגוש, במרכזו של הגוש, שעובדים בישיבה. אז הם נאמנים לנו, מה זה נאמנים? כל פרנסתם וחייהם תלויים בנעשה אצל היהודים, ועובדים בישיבת הר עציון כבר שנים רבות. כקוריוז אני אספר לך, לפני כמה זמן אחד מהם חיתן את בנו, והזמין את יוסי וייל ואת בנצי ורקר, שהוא עובד אצל שניים האלה, לחתונה של בנו, מחק של כמה עשרות מטרים מהישיבה. ושניים האלה אמרו שאנחנו, למה לנו להפריע לך, אנחנו לא נבוא לטקס הכללי, נבוא אליך בהזדמנות לבקר אותך. הוא חיבק אותם ונשק אותם ואמר להם, תודה רבה שעשיתם לי כך, כי אני לא העשתי שלא להזמין אתכם לחתונה, אבל הזמנתכם לחתונה עם אנשיי מהכפרים הערביים הייתה יוצרת לי בעיה קשה וחמורה. ואני שמח שאתם פתרתם לי את הבעיה באופן כזה. זה מוכיח על כל היחסים שם.
אני מדי פעם אומר לאנשי הביטחון שלנו בישיבה, שככל שאנשים האלה נאמנים לנו, מה זה חייהם תלויים בנו מכל הבחינות, אני חושש להזדמנות העשויה להיווצר, שבכדי להוכיח את נאמנותם לערבים, יצטרכו לעשות אצלנו איזשהו מעשה חס ושלום של חבלה. אבל אלה השערות, אני לא מאמין באף אחד מהם לאורך ימים. אני יכול לתאר לעצמי היום אחד הערבים העובדים אצלנו, שהיום הוא מסור ונאמן ורוצה לעבוד איתנו בשותפות, שמחר מסיבות אלו אחרות הוא יצטרך להפוך את אורו, וכל המבנה היחסים בינינו איתם עשוי להתערער. משקול, לפני שאנחנו באמת עוברים לתפשין קבזיין ולחידוש הגוש, רציתי לשאול אותך עוד בקשר לחיי הרוח במסורת יצחק. השם מסורת יצחק, אני חושב שלא דיברנו על הקשר המיוחד בין הקבוצה לבין הרב הרצוג, מתי זה נוצר ואיך זה נוצר, ושנית לגבי בעיות הלכתיות מיוחדות שהתעוררו במסורת יצחק באותם הימים, ואיזה מידה אתה בעצמך היית מעורה בהם, בעיות כמו בעיות של המחיצה ושל המקווה וכולי. איפה משה מושקוביץ פשיל אותה לנו? נפריד בין הדברים. קודם כל השם. כשמסורת עלתה על הקרקע, הגרעין היה שמו מסורת. ועל כן בבואנו לשבת בשטחי עין חובלה, חשבנו לתומנו שזהו שמנו, כפר עציון במסעות. באותו זמן הקרן קיימת חיפשה מקום בכדי לכבד את הרב הראשי, הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג, על מעשיו בעת תקופת המלחמה. ואני חושב שצריך לומר זאת פעם באופן יסודי. אני רואה אם הציבור זוכר שהרב הרצוג היה האיש שבעת בשנת 41 הוא הגיע לארצות הברית במסגרת מבצע לגייס אמצעים והשפעה פוליטית להצלת יהודי אירופה. הוא היה הראשון מבין מנהיגי היישוב היהודי שידע לנסות להביא להשפעה על ארצות הברית גם בעניין ההצלה, לא רק בעניין ההשפעה הפוליטית בקשר לשלבים לאחר מכן של הקמת המדינה וכדומה. והגיע לארצות הברית, באותו זמן הנסיעה לארצות הברית הייתה כמובן באוניות, לא היו מטוסים, והאוניות שנסעו עברו את האוקיינוס, הופגזו על ידי צוללות גרמניות. הרב הראשי הגיע לארצות הברית, עשה את עבודתו ורצה לחזור הביתה, ואז יהדות ארצות הברית אמרה לו שזה לא יעלה על הדעת. היום לנסוע מאמריקה לארץ ישראל, סכנת נפשות, נוסעים רק בקונבוי, בשיירות של אוניות, והצוללות האמריקאיות מלוות את השיירות האלה, על מסירות נפש. אל כל השיירות האלה נוסעות ומביאות מזון, וחיילים. מי נוסע היום בנסיעות אזרחיות? והרב הראשי אז קבע, ואחר כך דבריו גם התפרסמו, זה היה בתקופת אל אלמיין. מי שזוכר שאנחנו היינו אז במצב שהצבא הגרמני, הנאצי, היה מרחק של 100 קילומטר מקהיר, בטוברוק במדבר המערבי. והרב הראשי קבע שלא יהיה חורבן שלישי. ועל כן הוא חוזר לקהל עדתו, ליישוב היהודי בארץ ישראל. עזב את ארצות הברית, עלה על אונייה, שדרך אגב, האונייה הזאת שהייתה בשיירה, אכן השיירה הזאת הותקפה, אבל בחסדי השם הוא הגיע לארץ ישראל, ותפס פה מיד עמדה חשובה ביותר בהרגעת הרוחות ביישוב, בעידוד, בסיוע רוחני וכו' וכו'. התנועה הציונית בארצות הברית ראתה בזה דבר גדול, והחליטה לבקש לקרוא על שמו יישוב בארץ ישראל. דבר שלא היה מקובל, משום שבדרך כלל, לא בדרך כלל, באופן מוחלט, נקבעה ההחלטה שאין קוראים יישוב אלא על שם אדם שנפטר, לא על שם בני אדם חיים. בכל זאת, במקרה זה, ביקשו והודיעו, והקמקמת אכן החליטה שהיא מוכנה לתת מקרה מיוחד זה
איזה שם גם לשמוע על הרב הראשי, אבל הוא התנה שזה יהיה יישוב דתי. לא רצה שיקרה כמקרה שקרה בגן שמואל, שיישוב של השומר הצעיר יושב על אדמה של הקרן קיימת, שנגאלה ונקרא על שם שמואל מוליבר. ואז חיפשו מהר איזה יישוב יכול לבוא בחשבון, ואנחנו היינו במקרה היישוב שעלה על הקרקע באותו זמן. נו, הציעו לנו כל מיני שמות להיקרא נחלת הרצוג וכל מיני הצעות שאנחנו את כולם פסלנו. ופה הייתה לנו בעיה, כי מצד אחד הערכנו מאוד את האיש, ידענו את מעסק, ידענו, חבינונו שיש פה עניין עם מישהו גדול, הערכנו את הקרן קיימת שדווקא רוצה לתת שם של, של אדם דתי על שם ליישוב שלנו, מה שאין כן כפר עציון שנקראה על שם אדם שאין לנו כל שייכס אליו. הרי זה, כולנו יודעים שזה אותו ההולצבן של לכאורה מה לא ולקבוצת אברהם, למה לא, הם לא נקראו במקומם החדש על שם קבוצת אברהם, הם ביטלו את השם על שם הרב ראשי, הרב קוק, וקראו לעצמם על שמו של אדם שאין לו ולא כלום עם הציבור הזה ועם העניין הזה. אז הבנו שיש פה איזה תפקיד, אבל פי כן לא רצינו לוותר. בשום אופן לא, מה זה אנחנו שלחמנו על עצמאותו של גרעין מסעות באש ובמים, עזבנו את הקיבוץ הדתי וחזרנו והנה אנחנו פה, איך נוותר על מסעות? זאת עמדתו של משה מושקוביץ באותם ימים גם? כן, מה זה ועוד איך, בהתלהבות רבה. ואז הייתה הצעה על שם הרצוג לקרוא לנו הר צוק. קשרה. אז הר וצוק, אנחנו נמצאים בגבעה. ההצעות האלה של הקרן קיימת לא נתקבלו על ידינו, ואז כדרכם של יהודים טובים באה פשרה. והפשרה הייתה מסעות יצחק. מסעות יישאר ויצחק הרב הרצוג, נכון? אנחנו קיבלנו את זה, לא אמר לך בהתלהבות רבה, אבל לנו היה חשוב שיקרא מסעות, אמרנו מסעות יצחק, מי יזכור את יצחק? יהיה מסעות. ואכן כך נגמרה ההחלטה. אבל אחר כך מסיבה גדולה בשטח של מסעות, לא היו אז בתים, והרב הראשי בא עם אנשי הקרן קיימת, יוסף וייץ וכל מיני יהודים חשובים מאוד, הרב גולד, הרב מאיר בר אילן, הופיעו לו אותה התכנסות בתוך מסעות שאז החלה להיקרא מסעות יצחק, וכולם דיברו, נעמו נאום גדול, יום קריאת השם. אז ארון מאיר היה נציג של מסעות בסיפור הזה, דיבר נאום יפה מאוד, וכולם דיברו בשבחו של הרב הראשי ומעשיו וגבולתו ואומץ רוחו וכו' וכו'. לא דיברו עלינו בכלל. אנחנו היינו הילדים שאנחנו משחקים פה את ה... תפקיד הנחות. בסוף העסק קם הרב הראשי ודיבר נאום מלבב. מכל, באמת, מה שיוצא מהכלל, הוא קנה את ליבם של חברי המשק שלנו, אין מה לדבר, אבל בכלל, הוא התחיל לדבר על יצחק אבידו ועל הבירות שחפר יצחק, בכלל לא על עצמו, דיבר על יצחק ובמובן שהוא היה בין שלושת האבות היחידי שנולד בארץ ולא עזב את הארץ וקידוש השם שלו והיישוב בארץ ישראל וכולי וכולי, רק על יצחק. ולבסוף הוא אמר לנו, ואתם בניי העיקרים שאני מאוד אוהב אתכם, והתחיל לספר בשפחם של החבר'ה הצעירים האלה שישים שמה, מזל גדול, חסד גדול עשה לכם הקדוש ברוך הוא שאבא שלי קרא לי יצחק. מה היה קורה לו היו קוראים לי פייבל? אז כולם פרצו בצחוק והיה מאוד שמח. אבל אני חייב לציין שזו הייתה ההזדמנות הראשונה שככה היה לנו מגע עם הרב הראשי. מאז נקשרו בינינו יחסי, אפשר לקרוא לזה ידידות, משום שבכל זאת היה איש מורם מעם, אבל קשרים יוצאים מהכלל חשובים וקבועים. הוא ביקר אצלנו מספר פעמים, הוא ואשתו, הוא עם בנו יעקב, שהיה אז כבר איש חשוב במוסדות הלאומיים,
ובנו חיים היה אז קצין בצבא הבריטי. בקיצור, הקשיים שנוצרו בינינו היו יחסי אב לבניו. בעיקר הרבנית טיפחה את זה, ובהזדמנויות, באירועים שונים הוא היה מגיע אלינו. אתה אישית, מושקו, היה לך מגע איתו? היה לי איתו. אני הייתי אחד מהשניים, אהרון מאיר ואני היינו כאילו החוליית הקשר אליו, ואחר כך אני הייתי האיש שהייתי קשור אליו גם באירועים אחרים שאני אולי עוד אפרט עליהם. הקשר איתו היה הרבה מעבר לקשר פורמלי. והנה אני רוצה לספר, באחת ההזדמנויות הוא בא אלינו לבקר בגוש עם איזה קבוצת הרבנים אמריקאים. אנחנו לא ידענו שרבנים יכולים להיות גם בלי זקן, באו אנשים יחד עם הרב הרצוג, הוא ואשתו היו, ואיזה אנשים... טוב, אז כדרכם של ביקורים אלה, זה התחיל בתפילת מנחה, כשהוא בא, בדרך כלל הודיעו לנו לפני כן שהוא בא, אז התפללנו יחד איתו, ואחר כך היה שיעור שלו, לא חשוב מה, שיחת שיעור, ואכלו ארוחות ערב, ותפילת ערבית, ובזה נגמרה נגמר הביקור. כי זה היה חנוכה, הוא הדליק נרות חנוכה והיה שמח, באמת אווירה יוצאת מהכלל. בסוף העסק הזה הוא קם ואמר, אני חייב לומר לכם משהו, ואני לא בטוח אם אתם תבינו אותי, אבל אני רוצה שתדעו את זה באופן הברור ביותר. אתם יודעים שאני בא לכאן, אני לא עושה עליכם, לא מטיל את אימתי עליכם, ואני יודע שאתם מתפללים פה במקום הזה, שהוא גם חדר האוכל וגם המועדון וגם הכל הכל הכל, וגם בית הכנסת. ואתם מתפללים, החזן עובד לפני העמוד, וכן הוא עוד אמר, אתם מתפללים בין הבודדים שמתפללים בארץ צפונה, כי אתם יושבים בדרום. ואתם מתפללים כלפי ירושלים, והבנים עומדים קדימה, והבנות עומדות מאחורה. אבל יושבים איתי הפעם רבנים מארצות הברית. ואני חייב לומר להם פה שאין דעתי נוחה מזה שאין פה הפרדה וגילון מחיצה בינה. אני לא אומר לכם, אתם בניי, אהוביי, יקיריי וכו' וכו', אבל דעו לכם שצריך שיהיה פה מחיצה. ואיזושהי אופן בילון או משהו בין ה... אנחנו לא הבנו באמת את העניין, משום שהישיבה... קודם כל כמה בנות כבר באו להתפלל מנחמה האלה, אפשר לחשוב, אבל לא הבנו גם את גודל העניין, החשיבות שהוא מייחס לדבר הזה. הוא ראה בזה עניין שחס ושלום, מחר יחזרו הרבנים האלה לאמריקה ויגידו מה זה, אנחנו ראינו שהרב הראשי התפלל במקום. שיש בו בית כנסת ללא מחיצה, לא יכול להיות. אז לכן הוא אמר זאת, וככה הוא הסביר לי כעבור זמן, אני שוב באותה הזדמנות, אולי לא הבנתי זאת, אחר כך הוא הסביר לי. קשריי לרב הרצוג אישית התהדקו לצערי הרב כבר אחרי נפילת הגוש. קודם כל חלקו בנפילת הגוש, בהצלת הנכנעים, היה, הוא הציל את חייה. האנשים בשבי. וכך היה מעשה שביום הנפילה התקשרו המוסדות אליו ואמרו שהמצב הוא קשה ביותר, והוא התקשר אל הנציב העליון, ובקיצור, אני לא יודע את פרטי מי התקשר למה, אבל מכאן התקשרו אל עבדאללה, ואכן אושרה פעם הראשונה בהיסטוריה המלחמתית בין היישוב היהודי ובין הכוחות הערביים, שיש לקיחה בשבי. אני חושב שזה צריך להדגיש. לא היה אז, עד אז לקיחה בשבי. היה קרב, מי שנפל נפל, והרגו את מי שאפשר היה להרוג. כל אחד מהצד שכנגד. והשאר ברחו, בין אם זה היה פעם יהודים, בין אם זה ערבים. פעם הראשונה שהיה מעשה שצבא מסודר ירדני נכנס ליישוב, לקח את אנשיו בשבי והבטיח את קיומם. זה תודות להתערבותו של הרב הראשי הרצוג, שאין ספק שרק זה מה שהביא לצעד הזה. אבל קשריי איתו היו לאחר מכן, גם בתקופה האכזרית הזאת שהבחורים היו בשבי, ואני פניתי דרכו בבקשות שאולי ישמעו היום משונות, ביקשנו להביא רב למחנה השבויים.
חשבנו שיש אפשרות שהירדנים יקבלו שרב יהודי יבוא לשם, וכבר קיבלנו את ההסכמה של יהודי מכאן, אביו של אמנואל קרלבך, חבר מסעות יצחק, הרב דוד קרלבך ז"ל, שהיה מוכן ללכת לשבי להיות רב של השבויים. בסוף לא הסתיים מילתא מסיבות ביטחוניות, אני חושב שצהל לא היה מעוניין כל כך בהסגרת, כי הם לא היו מוכנים לתת לו לעבור הלוך וחזור, אלא רק שיבוא לשם ולא יחזור. ובסוף השבי סך הכל היה 9 חודשים, וזה יחסית נגמר יותר מהר ממה שחשבו, ולכן לא היה מקום לטיפול הזה. טיפלנו דרכו בצלב האדום להעברת מכתבים וחבילות, וכל מיני סידורים פעוטי ערך, אבל היו משמעותיים מאוד, שהסיוע שלו ואינו הפיקוחה ומילה הטובה שלו, ואני חוזר ומדגיש, הרבנית הייתה פה יותר אקטיבית ממנו בעשייה של הדברים הפשוטים דווקא, היו לנו לעזרה רבה. ולאחר מכן, אם שובנו כאן אל המקום הזה, אז אמרנו כבר אנחנו בגאווה גדולה שאנחנו קוראים למקום הזה מחדש מסעות יצחק. דרך אגב, יש בזה גם, זה נושא מאוד מעניין, האם ולמה הסכמנו גם אינסורים וגם רבדים וגם אנחנו, שהיישובים שלנו החדשים יקראו על שמות היישובים דאז, היה בזה משום איזושהי אמירה שאנחנו מבטרים על היישובים דאז. כי לו יצויר שחשבנו שאנחנו אי פעם נחזור לגוש עציון, אז איך יעלה על הדעת שאנחנו קוראים ליישוב באותו שם? אני לא רוצה עכשיו להיכנס, זה נושא מאוד, מאוד בעייתי. האם האמנו אי פעם שנחזור אל המקום ההוא? אני אישית אמרתי שאני חושב שאני מאמין בזה. אני לא בטוח אם האמונה הזאת הייתה אמונה עם בסיס כלשהו מעבר לחלום. חלק מאנשינו... מוסקו, מה היה הביטוי במשך 19 השנים הללו של הקשר עם העבר הזה בגוש עציון? באילו אירועים, ודאי ביום הזיכרון. אולי אתה יכול לתאר לדוגמה יום זיכרון. הנה, אתה נוגע בנקודה. אנחנו היינו עולים מחוץ להר הרצל, ששם היו עולים לקבר, דרך אגב, רק אחרי שהחזירו את הגופות כמובן. אולי אתה מוכן להגיד מילה על החזרת הגופות גם כן, מושקו. לא שמענו את הסיפור הזה עצמו. אתה היית בלוויה? כן, לא בטח. אין מילים, אני מתרגש מראש מחדש על העניין הזה. היית קשור בכלל לנושא של ליקוט העצמות? כן, כן, עם הרב גורן. עם הרב גורן ודוד כן, בן דוד. ודוד בן דוד. טוב, אתה רוצה, אני אגע בזה. פרשה מאוד קרובה. לנו הייתה הרגשה, כמו היום להרבה הורים שכולים, שלא עושים מספיק בנושא הזה. אבל ההרגשה הייתה, לא חשבנו להעביר את הגופות, כי חשבנו שאנחנו אי פעם אולי נחזור לשם, אז אנחנו לא... חשבנו שהגופות מוטלות שם ללא טיפול, ולא יעלה על הדעת שלא יהיה משהו בעניין הזה. ואז צהל דווקא התייחס לזה מאוד בדרך ארץ, אבל הכל היה חדש, מי שם לב, מי היו לו דאגות אחרות מאשר להתעסק עם, איפה נמצאים ה-240 ההרוגים של גוש עציון, האם עדיין תזורים בשדה. כי זאת הייתה טענתנו בזמנו. ואני חייב לומר לשבחו של הרב הראשי, הרב גורן זצ"ל, הוא בזכות העניין הזה בלבד הוא נכנס לגן עדן. אין לי ספק ש... רק תודות למאמצים שלו, שהיו בלתי... הוא לרגע לא הפסיק בכך. לעשות את כל מה שניתן. בתור רב ראשי של צה"ל. בתור רב ראשי של צה"ל, והראה מופת אישי. הוא אמר, אני מוכן ללכת לעבור מעבר לקווים. אתה היית בקשר איתו בימים הללו? הייתי איתו בקשר הדוק בנושא הזה, ועוד בנושא שאחר כך השתחל מזה הלאה. כש...
פתחנו את ה... עכשיו, מוסקו, בעיקר הבעיה הייתה הבעיה של, של אלמנות כפר עציון, לא של מסורת יצחק. ברור, ואתה הרגשת את עצמך שליח של גוש עציון של אותם הימים, או היה לך קשר אישי על אלמנות כפר עציון? מדוע משה מוסקוביץ מטפל בזה? שאלה, יש לי כל מיני ג'וקים שאני שואל את עצמי מה פתאום אני עושה בזה. את האמת להגיד, כי היו לי קשרים טובים בהיותי ראש מועצה, והייתי בתוך העניינים, היו לי קשרים טובים אל, איך אומרים היום, קובעי המדיניות במשרד הביטחון, וחשבתי גם שהעול על האלמנות כבד מדי, ודווקא אנחנו, חברי מסורת יצחק, שבחמלת השם עלינו לא היו לנו אלמנות מלחמה מהקרבות בגוש, יש לנו חוב בעניין הזה. זאת אומרת, אני ראיתי את עצמי פה יותר, בוא נעשה אנחנו מה שאנחנו יכולים אחרי מה שקרה, וגם לא היה בכפר עציון מי שיעסוק בזה. זאת האמת הנוראה, היו כמה בודדים. היה חנוך, היה ינקה ביסרואל, היה שנור, שלצערנו הרב, עם שחרורו של הגוש, אז גם בנו נפל, אבל זה עוד היה הרי לפני זה. כן, לא היו, פשוט לא היו אנשים. ודוד בן דוד, שדרך אגב הוא עשה, באמת, לא צריך לומר על דוד בן דוד דברי שבח, אני חושב שיחידאי האיש הזה, מי שקרא את ספרו, בעיקר הפרק ה... נוגע לתקופה שלנו, אין משלו. אבל נשאר בקטע הזה, ואז פניתי גם לרב הראשי הרצוג, שהרב גורן קיבל את הוראותיו במידה מסוימת, וביקשתי אותו שיעשה מאמץ בעניין השכנוע המוסדות שלנו, מוסדות צהל, שכדאי לעשות מאמץ עם הירדנים, להסתדר איתם. כי היה שם איזה מסע מתן תן וכך, הם רצו משהו בשביל זה. שום דבר לא הלך בחינם. ואני רוצה עכשיו להיכנס לפרטים חלקם, אני חושב שעדיין ראוי שלא ייחשפו. למה הירדנים בסוף הסכימו? אבל ההסכם היה איתם מאוד משונה. היה מדבר על שלושה סוגי קורבנות. אחת הפשוט ביותר מכולם היו אלה שקבורים בבית הקברות בכפר עציון. ביקשנו להוציא אותה. זו הייתה החלטה אכזרית ונוראה, משום שבעצם בכך הודינו שאנחנו לא חוזרים לשם. כי ממתי יהודים מוצאים קברים ממקומות שנמצאים ביניהם, וכי את חללי המוראות בתרפת אנחנו הוצאנו מחברון? לא הוצאנו אותם. הבינונו שזה תרפת חברון, נשאר שם. בכפר עציון הייתה לנו הערכה, ואני אומר את זה פעם ראשונה כאן, שאם לא נוציא את הכפרים האלה, הם עשויים להיפגע על ידי השוסים והחומסים והשכנים הערבים האלה. זה שכנע את הרב הראשי הרצוג לתת הנחיה לרב גורן, והרב גורן עמד על כך, אני חייב לומר שוב לשבחו של הרב גורן, שעמד על כך, בתוקף שאכן יש להוציא גם את בית הקברות המסודר. בית הקברות המסודר. בעיקר הלמדה. שניים, הסוג השני היה אנשים שנקברו לא מקורבנות המלחמה, שהיו בבית הקברות. ושלוש, הנופלים של הקרב האחרון, שפה אנחנו ידענו שגם הם בעצם מתחלקים לשניים, לאלה שהיו ממש פזורים כדומן על פני חוצות, נורא לומר את זה, בחפירות ובתעלות ובעמדות, והאחרונים, הבונקר. אני נרגש מחדש כל פעם שאני עוסק בזה, וחוזר לסיפור הזה, ואני לא יודע אם צריך עוד פעם לפתוח את ה... לפתוח את הפצעים מחדש. על כל פנים, הפצעים האלה הם גם פצעים שלי אישית, שאני רואה אותי
איש לא שלח אותי, איש לא ביקש ממני, אבל העובדות היו שאני איכשהו הייתי הכוחלף לזה בתוך העניין. שלמה חיימביץ' היה לו חלק בעניין, דוף קנול היה לו חלק בעניין, אבל אולי זה ישמע משונה, הם היו כבר סקנים מדי. זאת אומרת, לא היה להם הכוח להיאבק עם אנשי הצבא על ה... גם היו קרובים מדי לעניין לומר את דברם, והייתי כנראה די שגץ והלכתי למאבקים. על מה היה המאבק? המאבק היה שצהל יסכים שהרב הראשי ילך עם דוד בן דוד, שניים לכל הפחות, עם עיניים עצומות, עיניים קשורות, יעבור את הקווים ויעבוד בכפר עציון תחת פיקודו של קצין ירדני, ועם ערבים, פועלים ערבים שיחפרו ויביאו את הגופות. אני מאוד ממליץ לשמוע את דוד בן דוד על הנושא הזה, לא להסתפק במה שהוא כתב. אני לא בטוח אם הוא היום כבר עוד זוכר עדיין את הפרטים הקשורים בעסק הזה. לא שהוא מנסה לייפות את הדברים, הדברים הם חמורים לעצמם גם בלי זה, אבל יכול להיות שרוצים לשוות לזה איזו הילה אחרת מאשר הייתה המציאות. המציאות הייתה מאוד לא סימפטית, מאוד עלובה, מאוד מסכנה. זה לא היה מסע שהמרינס הולכים לאיזה מקום בווייטנאם והווייטנאמים מצדים להם דום ונותנים להם להוציא את הגופות. זה היה בביזוי ובהשפלה. רק תודות לרב הראשי גורן שהיה לו האומץ לעמוד על כבודו, היה לו דרגה אלוף, והוא כיבד את המעמד של עצמו כך שגם הירדנים היו צריכים לעשות ככה, ודרך אגב זה פעל, הם כיבדו אותו. אבל בכל זאת לקחו אותו בג'יפ או בקומנדקר סגור, וסגרו לו את העיניים והעבירו אותו את הגבול והעבירו אותו לכפר עציון, ושם חיכו אנשים שלא היו סימפטיים במיוחד, והפועלים הערביים שעבדו בהתאם להוראות של דוד בן דוד. אני משער שאני לא הייתי שם, אני לא יכול לומר. כמו שטועים, ראית אותם לפני שנכנסו לירדן? ברור. והאם ראית אותם, הם היו הרי מספר ימים שם, האם היה לך קשר איתם? הם חזרו בלילה. הם חזרו בלילה. כן. היה לך קשר איתם במשך הפעולה כן, עצמה? כן, לא באופן סדיר, אבל פעם אחת. שוב, הדבר היה נורא מדי. בכדי לבוא לשאול, נו, מה עשיתם היום? מה עוד שאנחנו לא ידענו שהיום הם נותנים, לך תראה אם מחר הם שוב יתנו. זה לא היה משהו מוסדר, בטוח, אליבדי כולם. זה שוב, זה ערבים. עם מי אתה מתעסק שם? בקיצור, הם עברו את הקווים, עשו את עבודתם די ברפרוף. די בשטחיות, למרות שהם עשו את מעבר ומעל, אני חוזר להגיד, גן עדן מובטח להם. הנורא בעניין הוא שהם מצאו שם דברים שאחר כך היוו עדויות, שהוויכוח על כך לא נגמר עד היום והוא לא ייגמר. מצאו שם צמות של רחל וינר. אני לא יודע אם אתה מכיר את הסיפור. רחל וינר הייתה חברת כפר עציון, הייתה איתי יחד במקווה ישראל, מחזור אחד מתחתיי, ואני הכרתי אותה מקרוב היטב היטב. הייתה בלונדינית עם צמות. ומצאו צמות. אנחנו חשבנו שלא היה בכפר עציון מישהי אחרת שהיו לה צמות בלונדיניות. האם מציאת הצמות במקום המסוים מראה שהיא נפלה שם, או שמה היא נפלה אחר מכן, ב-67, לא 67, כשהתחלנו להוציא את הבונקר
בזה שוב מצאו שערות שנאמר שזה היו צמות. מספר 8, ראיון עם משה מושקוביץ. משקו, ברשותך, התחלת לספר על רחל וינר, זיכרונה לברכה, וזמן ליקוט העצמות. אני חוזר לומר, אני מתרגש מחדש, משום שאת הבחורה הזאת אני ליוויתי מאותה ילדה בת 14-15 עם הוריה. אבא שלה היה רופא שיניים בתל אביב, ואנחנו היינו גרים לא הרחק משם, היה יהודי דתי, ואנחנו טופלנו על ידו. ואחר כך היא הייתה במקווה ישראל, מחזור אחד מתחתיי, ואחר כך התגלגלה והגיעה לכפר עציון. זה גם סיפור לעצמו, אבל... והקשרים אישיים ביני ובינה היו מאוד הדוקים. הייתה בחורה יפה מאוד, מוכשרת מאוד, אבל פה מה שאני בא לספר, לצערנו הרב, זה קשור בעניין של לכאורה צדדי לחלוטין. הואיל והיו לה צמות, וצמות בלונדיות, היה ויכוח לאחר הנפילה, האם היא הייתה ביום האחרון במקום מסוים, ששם דוד בן דוד והרב גורן הוציאו את ליקטו את העצמות וקבעו שהיא הייתה שם, ועל פי זה קברו אותה בהר הרצל בעניין בקבר האחים, ושמו שם את המצבה, ואביה היה עוד אז בחיים, אמא אני כבר לא זוכר, אבל בעת שהעבירו את העצמות אביה היה בחיים וראה בזה, הנה סוף סוף ביתם מגיעה להגיע לקבר ישראל. אחרי מלחמת ששת הימים, בעת שהוצאנו את הבונקר מחדש, התגלו עוד פעם שערות, צמות, שהייתה טענה שהיא הייתה שם. אני אומר את זה, אני חוזר לרגע לתחילת העניין, שאמרתי שדוד בן דוד עשה את עבודתו יחד עם הרב גורן ברפרוף, חס ושלום שלא יובן שאני מאשים אותם, להפך. אני מעריץ את הנכונות שלהם גם בתנאים אכזריים אלה לפעול כפי שהם פעלו, אבל אי אפשר להסתמך על זה. זאת אומרת, את אשר הם עשו, הם היו צריכים אלף למהר מאוד, להתחשב בפועלים הערבים הפשוטים שעשו את המלאכה, ואני לא יודע איזה תנאים היו להם שם. זה לא היה בתקופה של כשכבר הקשרים בין ירדן וישראל היו ממוסדים יותר, אפילו שנשארנו כאילו אויבים. זה היה ממש מיד בתקופה הראשונה, ב-49, 50, אני לא יודע מתי זה היה. כן, 50 נדמה לי. כן. העניין היה, העוינות הייתה עוד ממשית. ודוד בן דוד פגש שמה חלק מן האנשים שהוא זכר אותם בין הכפרים הערביים. אני כבר לא מדבר שקציני הלגיון שהיו אז היו עדיין מאוד בכעס על המפלה שלהם ועל כל מה שקרה להם, עם כל מה שבכפר עציון הם הצליחו, אבל בגדול הם הפסידו. אבל משהו, אילו יכלו, נגיד, בשקט לעבוד, אז מה היו... אתה חושב, מה היו מגלים מעבר למה שעשו? דברים מאוד יסודיים. במשך 9 חודשים של השבי, החבר'ה בשבי, בין הנושאים העיקריים שהם קיפלו בהם, היה שחזור הקרבות ומציאת הסיבות למה נפל הגוש. דוף נול מתאר את זה, והחוברת הזו עכשיו שראיתי לך, הדפים הכחולים האלה של תיאור הקרב האחרון. יש ויכוח שחוצה את כל השיחות האלה. האם הקרב האחרון, ואני מדבר על הקרב האחרון, לא על נפילת הגוש כולו, שדרך אגב גם על זה יש ויכוח, האם הוא נפל בגלל שלא היה נשק מספיק, לא הייתה תחמושת מספיקה, לא היו תעלות חפורות מספיק בעומק. לא... יגאל אלון אמר לי, שנים רבות אחרי זה, שהיה בביקור פה במועצה אזורית שפיר,
אתה רוצה לשמוע משהו מהפכני? הגוש נפל כי לא היה לנו סולר מספיק לשלוח לכם. כי לו היה סולר, אז המכונות הקידוח שעשו את התעלות היו יכולות לחפור תעלות יותר עמוקות, ואז אולי יכולתם יותר טוב להתחבא במחסים האלה, ואולי אז אפשר היה לנסות ולעכב את הקרבות הנוראים האלה. ולכן, הואיל ולא היה סולר, קרה מה שקרה. אז זה כמובן על משקל בגלל מסמר אחד הפסידו את המלחמה. אבל אני חוזר לעניין של הקרב האחרון. האם הפיקוד טעה? האם הייתה... האם היה אובדן אשתונות? האם היה חוסר תיאום? האם היה אי ידיעת הנתונים באותו זמן, ועל כן בזבוז כוחות במקומות אלו או אחרים? למה האיש הזה היה בעמדה זאת, בית שבעמדה הזאת לא היה כל צורך בו, ועוד שם הוא לא ירה אף יריעה אחת, בית שבמקומות האחרים קרה מה שקרה? הואיל ולא הייתי שם, אני לא רוצה לומר דבר חס ושלום, וגם שלא יתפרשו דבריי כטענה כלשהי, אלא שאלת ובצדק שאלת, מה החפירות יכלו לגלות? לדוגמה, אם ידענו בדיוק שבעמדה מסוימת היו שניים או שמונה אנשים, זה משנה את כל הסיפור. האם בעמדה הזאת הייתה נטושה ריקה, והיא בקרב האחרון, לא הייתה מאוישת ועל ידי כך יכלו לחדור שם, זה משנה את כל הסיפור. לא את הסיפור, את הסוף, אבל משנה את תולדות העניין. על כן, לו היו חופרים שם, כמו נניח ארכיאולוגים, עם פינצטה ובעבודה מדעית, עם עיפרון ופנקס ביד, ומתעדים את הדברים הקטנים ביותר, שיכלו להיות עדות אילמת לסוף המר, ייתכן והיינו מגיעים למסקנות שונות מאלה שאנחנו היום יודעים אותם. אבל אני עכשיו מדבר רק על הדבר הנורא מכל, על הידיעה היכן נפל אדם זה או אחר, ומשמעותית מבחינת האם זהו נפל שם בכלל. לדוגמה, על הבחורה הזאת המסכנה, על רחל אבינר. יש בזה גם מבחינת עניין של היתר אגונו, שזה סיפור לעצמו. והואיל ועסקו בזה רבנים שאני מאוד מעריך אותם, וראשם אני חוזר שוב לרב גורן, שאין מספיק מילים לשבח את מה שהוא עשה, אבל בעת שהתחילו החפירות בבונקר אחרי מלחמת... אתה קופץ עכשיו אחרי מלחמת ששת הימים. אני קושר את זה. היה ויכוח בינינו האם צריך לפתוח את הבונקר או לא. הבונקר של המנזר הגרמני. הבונקר של המנזר הגרמני שבו נפלו הפצועים האחרונים, הפצועים והבלתי לוחמים בכפר עציון. אני נועצתי ברב עמיטל, שאני מעריך אותו, מעריץ אותו, בין הרבה דברים, גם בנושא הזה, והוא אמר לי, אל תיגעו. מה שלא תגלו, עשוי לעורר אצלכם בעיות. וסיפרתי לו שהעניינים הם שהורי הנופלים, במידה ועוד ישנם, רוצים לדעת יותר פרטים. מי היה שם בבונקר? וזאת למרות שדוד בן דוד ורב גורן גם פינו את הבונקר. הנה, עכשיו אתה נוגע בנקודה. הרי לכאור כבר לא היה צריך למצוא שום דבר. הרי פינו אותו. אבל הם הודו, וזה רק אגב מה שהם הודו על הבונקר, זה כנראה היה בכל העמדות, שהם לא פינו את הבונקר עד הסוף. היו שם נפולת של תשפוכת של אבנים וחול, ולא נתנו להם כנראה. שלמה חיימוביץ', שיאריך ימים, היה בין אלה שכן חשב שצריך להיענות לתביעה של האלמנות וההורים והמשפחות וכו' וכו', לתת איזה פורקן לעניין, בואו נחפור ונוציא.
בדיעבד, היום אני יכול להגיד שהרב עמיטל צדק. יש שם כמה דברים שמוטף שהשתיקה יפה להם, משום שקברו את האנשים בהתאם, בטח אתם יודעים את הגורל הגרע וכל הסיפורים האלה, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל כשאחר כך העובדות מתפחות על הגורלות האלה, אז זה לא טוב. אבל אני לא רוצה לעורר פצעים מחדש, למזלנו, חלק מההורים כבר לא היו בחיים בעת שפתחו את הבונקר, והאחרים היו במצב, אנשים סקנים מאוד, והעניין כבר לא היה כל כך בוער, בכל זאת עברו 20 שנה מאז הנפילה יותר, נדמה לי, וזה עבר יחסית בשקט. גם לא פתחו מחדש קברים בהר הרצל, שלכאורה אתה יכול היית להיום לבקש, בוא נראה אם היום יש DNA, אתה יכול לבדוק אם עצמה שייכת לבחורה הזאת או לא. ואני חושב שעשו בסדר. מה שפחות לעורר את העניין, העניין גמור משקו, אנחנו נחזור לאותם הימים, אם כן, הרב גורן ודוד בן דוד מצליחים במבצע של ליקוט עצמות, ואנחנו לקראת לוויה. זה היה, אלו היו ימים מתוחים בתוך מסעות יצחק, ומה היה חלקך, או האם היה לך חלק גם בנושא של הלוויה בהר הרצל? לא היה לי חלק בארגון ההלוויה, היא הייתה הלוויה ממלכתית וצהל, והכל היה ככה פורמלי ומסודר ורשמי. הוויכוחים היו לא במסעות יצחק, כי כפי שאמרנו כבר שמסעות יצחק, הקורבן שלה היה קבור בבית הקברות על בטוח, ולא היה ספק במקום שהוא קבור ואפשר היה להעביר אותו וכו' וכו'. זו לא הייתה בעיה של מסעות, זו הייתה בעיה של כל הגוש. התעוררו כל הבעיות, כל השדים יצאו מהבקבוק. השאלה הראשונה היא, האם צריך להביא את המתים מכפר עציון לקבורה מחדש, אולי להשאיר אותם בכפר עציון. אמרתי כבר לפני כן שההחלטה פה הייתה לה גם השלכה אידיאולוגית, רעיונית ופוליטית יחד, וגם יחד. והתשובה הייתה רק שמה הם עשויים להביא לביזוי המת, אז מוטב להוציא אותם משם. והיו עדויות שיש מקום לחשש הזה של ביזוי המת. הערבים באותו זמן התנהגו בפראות גם על ה... אבל הייתה שאלה נוספת. אם להוציא, למה להר הרצל? אולי נחכה להר הזיתי? זה, היום זה נשמע משונה. הרי הוציאו אותם כשעוד לא חלמו על אפשרות לחזור להר הזיתים. היו אנשים שאמרו שאין מוציאים קברי יהודים ממקומותיהם, אלא אם כן מעלים אותם להר הזיתים. זה המקום היחידי שיש איזו הצדקה להוציא אותם. מצד שני, הייתה הרגשה שצהל מחפש לתת כבוד לנופלים. הייתה תקופה קשה אז בארץ. הצבא חיפש גם מקום להוכיח, אנחנו לא שוכחים את אלה שנפלו. אם ברגע שיש לנו את האפשרות, הנה אנחנו עושים מעשה גדול. וזה עלה במאמצים גדולים ובכל מיני, כנראה ויתורים פוליטיים גם. בקיצר, ההלוויה הייתה צריכה להיות סגירת מעגל. אצלנו היו אנשים שחשבו, לא יכול להגיד אצלנו, באווירה שהסתובבה שלא צריך לסגור את המעגל. להפך, צריך להשאיר את הפצע הזה פתוח ומדמם, שזה יקרה לעשייה, לחידוש המאמץ, המאבק, או המשאלה, או החלום, איך שתקרא לזה, לחזור לגוש. הבאת העצמות בגוש עציון לירושלים היה בה משום הודעה או הודעה באלף, עבורנו הפרשה הזאת הסתיימה. אז היו כאלה שאמרו בדיוק ככה, בואו נסגור את העסק.
לא נעשה את עצמנו מחויבים לדבר שאין לנו כל סיכוי. והיו כאלה שאמרו, ועניתי ביניהם, אני חייב לומר, לא שידעתי מעבר למה שאני יודע היום, מאלה שאמרתי, מי נתן לנו את הרשות לזה? אדם נקבר במקומו, תשאירו אותו במקומו. נבטיח עם הירדנים סידורים שם, נעשה איזה משהו, אבל העלתם של העצמות לירושלים היא סגירה הפרשה הזאת שאנחנו מבטרים על העניין. אני שוכנעתי רק באמת, שוכנעתי, לא הייתי צריכים לקבל את הסכמתי או את שכנועי, אבל כשראיתי את ההלוויה העצומה שהייתה בירושלים ואת המעמד הממלכתי, הרב רושם, הבנתי שאולי כך יותר טוב. שהעם, האומה מתאבלת על קורבנותיה ונותנת ביטוי לזה באופן מאוד מכובד ומחייב וכו' וכו'. זה היה מאוד מכובד? זה היה קורע לב, זה היה נורא נורא, אבל מאוד מכובד. מאוד מכובד, ופה ראית מה זה צהל. שוב, אני חוזר לתקופה שאנחנו היינו הגנה עם, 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 עם סליקים ועם נשק, עם רבים איטלקיים בגוש, ופה הצבא האדיר המנצח של, של מדינת ישראל נותן, חולק כבוד לנופליו, לאלה שהקימו את ה... שעל בסיסם הוקמה המדינה. היה בזה גם תשלום חוב. זאת אומרת, יש פנים לכאן ולכאן, ואני באמת, אין פה מה לומר זה צודק או זה צודק, זה נכון וזה נכון. מה עוד שהניסיון הוכיח שמקום הקבורה והאירוע שעושים ביום הזיכרון מושך מאות אנשים, זאת אומרת, זה באמת משמש איזה נקודת ציון שאליה שואפים, אליה באים הבנים, הנכדים, הנינים, החברים, הידידים. זהו גוש עציון במלחמתו, הקבורה הזאת בהר הרצל. ומשקו, אתה וחבריך היו נוהגים כל שנה לבוא ביום הזיכרון להר הרצל? זה... לא רק שהיינו באים להר הרצל ביום הזיכרון, היינו באים ועולים למשטרת בר גיורא ורואים את הגוש משם, חושבים שרואים את הגוש, ראינו את העץ, חשבנו שזה העץ, אולי העץ, חשבנו את הבתים של מסעות, אנחנו רואים, זה קדחת, זה אלה בתים של הפליטים הערבים. אבל היה בזה משום איזה ריטואל שעולים ביום הזיכרון, ואז גם עושים עוד פעם חושבים על כל הנעשה, צופים אל עבר הגוש וחולמים. האם החלומות האלה היו במגמה לממש אותם אי פעם? על זה אני נאבק עם עצמי, שואל את עצמי, האם אני האמנתי שמשהו יצא מהחלומות האלה? אני לא רוצה היום להגיד כן, חשבתי. אני הייתי בין אלה שדחקתי מאוד לאירועים האלה והשתתפתי בהם כמובן, וראיתי חשיבות רבה מפנה חינוכית לבטח, שאנחנו מביאים אל האירוע הזה את הילדים שלנו ואומרים להם, אתם מתחנכים על מורשת גוש עציון. לא אחת נשאלת שלומית ביתי, שאתה מכיר אותה באלון שבות, איך פתאום למה היא שבה לאלון שבות? אז היא אמרה שבבית מרגע שהיא ינקה את חלב אמה, היא הייתה בנויה על, על הערכים האלה של השיבה לגוש עציון. והנה ניתנה הזדמנות. אז... כן, מושקו, אנחנו מדברים עד כמה גוש עציון היה חסר, ובאיזה מידה היה הגוש בימי זיכרון ובהזדמנויות אחרות חלק מחייך במשך ה-19 שנים האלו. דיברנו על ימי הזיכרון ועל הצפייה לכיוון העץ. עכשיו, בתור איש מעשה מושקו כאן באזור הזה של מסורת יצחק היום, מה זה אומר
אור עציון, ישיבת אור עציון, והקמת ישיבה שנושאת את השם של גוש עציון. מתי זה היה ומה המשמעות של הדברים? אני נותן לעצמי תשובה לשאלה, שאני שואל את עצמי מדי פעם, מה מידת הרצינות של החלום שאני טוען שחלמתי אותו שנחזור פעם לגוש, ושהשתתפתי בהשכרות והייתי פעיל בכל האגודת בני גוש עציון וכל המסביבים האלה. אני נותן לעצמי תשובה שהראיה שזה רציני היה, שאני חשבתי שזה רציני, העובדה שאני דאגתי לכך שהישיבה תיקרא אור עציון. הרי צריך לומר פה את הדברים במדויק. הקמת הישיבה במרכז שפירה הייתה צעד מהפכני, כמו דברים נוספים שעשיתי פה במועצה האזורית שפיר, שהיום אולי נחשבים לטבעיים ומובנים שהיו אז לא כל כך ברורים. ובמה המדובר, ואני קושר את זה גם עם אור עציון. אנחנו חזרנו להתיישב כאן בין יישובים שפרט למסות ואין צורים, שהיו היישובים הוותיקים, האשכנזיים, כל האחרים פה היו יישובי עולים. הרעיון של הקמת מועצה אזורית נפרדת לציבור הדתי נבע משום שהאחרים לא רצו בנו. והקימונו את המועצה הזאת כמקום למתן שירותים לתושבים. אני טבעתי את המטבע לשון משכנות לשותפות. שאם כבר נגזר עלינו שאנחנו יושבים פה יחד, בואו נעשה משהו במשותף. והרעיון להקמת בית ספר אזורי, עוד לא קראו לזה אז מרכז חינוכי, אבל בית ספר אזורי משותף, היה רעיון מהפכני. משום שעד לאותו זמן אכן היו בתי ספר משותפים רק לתנועות הקיבוציות לעצמן. הוקם בית ספר אזורי בשדה אליהו, שמשרת את היישובים הקיבוציים של הקיבוץ הדתי בעמק בית שאן, ושדה תרומות, רחוב ורוויה, המושבים בפרוונות, לא באים אל בית הספר הזה. כדוגמת, קריית ענבים ומעלה החמישה היה להם בית ספר משותף, אבל לא היישובים השכנים של המושבים שהוקמו לאחר מכן. אני הייתי זה שפה בשפיר, פעם הראשונה הלכתי למאבק הזה, שאנחנו, יש שם תפקיד, הולכים לקראת הקמת בית ספר אזורי משותף. אני לא רוצה עכשיו לדבר האם זה הצליח או לא, יש לזה הרבה מה לדבר. אבל לא הסתפקתי בזה, ואמרתי שהרשות המקומית, מועצה אזורית, צריכה להיות איזה מדינה יהודית בתוך המדינה הגדולה, שהיא בנויה על אדני התורה. ועל כן, בראש מוסדות החינוך שלנו פה, צריכה לקום ישיבה. לא ישיבה של מישהו, אלא הרשות המקומית בונה ישיבה לבניה. זה היה החידוש. זו הייתה המהפכה. ועוד לא היה כדבר הזה. זו הרשות המקומית הראשונה והיחידה עד אז, שלאחר מכן גם הרבה שנים אחר מכן, היא שהקימה ישיבה תיכונית. אז הואיל ואנחנו היינו המקימים, ובתור בדיחה, חצי בדיחה וחצי צחוק, אני פניתי לרב נריה ושאלתי אותו, הרב נריה זצ"ל, שעמד בראש מרכז ישיבות בני עקיבא, במה אתה יכול לעזור לנו בהקמת הישיבה שאנחנו הולכים להקים? אגב, הוא תמך מאוד בשם, זה באמת יש לומר לשבחו, אבל אתה יודע מה, אין לנו כסף, אבל אנחנו נשלח לך מברק ביום ההקמה. ביום הזה. אז וכך היה. היו לי איתו יחסים מאוד טובים, הוא היה קורא לי מלך שפיר. אמרתי לו, מה זה מלך שפיר? תשמע, מה אתה חושב ש31 המלכים של מלכי כנען היו יותר מאשר זה? אבל נחזור לאור עציון, והוא מאוד דחק בי, כן, זה חשוב מה שאתה הולך לעשות, וזה רעיון גדול. ואז אמרתי, אם כך לנו, הישובים הוותיקים, יש מה להגיד, מסורת יצחק וישובים, רוצים להקים את הישיבה הזאת על משהו לזכר קדושי גוש עציון. והישיבה נקראה אור עציון, והסמל שלה, של ארבע גבעות, נמצא עד היום בישיבה בצורת מוזאיקה מאוד יפה, וזה משרת את הכרטיס כניסה של הישיבה. אכן אני, שוב במבט לאחור חושב, זאת היא ההוכחה
שלא ויתרתי על החלום של שיבה לגוש עציון, או על כל פנים ראיתי את מורשת גוש עציון כחלק עצם מעצמנו, בשר מבשרנו, שאנחנו חייבים על לאורו לחנך את הנוער שלנו. תראה את הסמל של המועצה האזורית שפיר, זה שני לוחות הברית וגדם של גזע עץ, ומתוכו צומח שתיל חדש, שזה הגוש נחרט, והנה צומח משהו חדש פה באזור שפיר. על כן, אני רוצה לומר, לא הסתפקתי באזכרות ובבכי של כמה לא טוב שהגוש נפל, כי חשבתי שזה מחייב אותנו לעשייה. היו לך שותפים לזה משהו? לדוגמה, בהקמת אור עציון, היו עוד אנשים שראו חשיבות בזה, שזאת הנצחה של גוש עציון, שאתה יכול לצאת. אגודת גוש עציון, לדוגמה, אתה הזכרת. הם, מעבר למברק, הייתה איזו תמיכה מוסרית, או הרגשת שאתה במדבר, לבד בנושא הזה? אני אעיר לך, זה, אני מקווה שיבינו אותי, באמת אני לא רוצה פה לדבר יותר מדי, אני. אבל לא הייתה לי שום. אבל זה אולי היה המזל, כי בהרבה דברים היה לי מזל גדול, ואני מודה בזה לחבריי גם במסעות יצחק. כל עוד לא ביקשתי כסף ממישהו, אז תעשה מה שאתה רוצה. ואכן כך היה. לתת שם לישיבה שזה יהיה במקום משהו חווייס, הישיבה התיכונית שפיר, שיקרא אור עציון, למי זה אכפת? תעשה. אבל לומר שהיו לי שותפים בעלי עניין והכרה שראו בזה דבר גדול וחשוב, לאף אחד לא היה אכפת. זאת האמת, אפילו אתה עכשיו מזכיר לי, אני הוצאתי 10 שנים לנפילת הגוש, הוצאתי חוברת, שהמועצה האזורית שפיר הוציאה חוברת לזכר גוש עציון, חוברת צנועה מאוד, עם כמה תמונות ומאמרים מספרו של דוב, מה פתאום? מה זה שייך ל... אבל אומר לך יותר מזה, ופה אני נוגע כבר במלחמת ששת הימים. כן, אנחנו נתקדם עכשיו. עם שחרור הגוש במלחמת ששת הימים, צמחה מטבע הדברים מיד השאלה, איך אנחנו, היישובים מסורות יצחק ועין צורים, מתייחסים לעסק הזה? כי נעזוב את ניר עציון, שזאת היא פרשה נפרדת לעצמה. בניר עציון כמעט ולא היו חברי כפר עציון לשעבר, בודדים בלבד, והשאר היו אלמנות, גם כן לא הרבה. על כן, ניר עציון הוקמה לזכר כפר עציון. אז זה ניר לזכר וכו' וכו'. מסעות יצחק ועין צורים, החברים ישנם. מיד עם סיום מלחמת ששת הימים, ואתה ראית ביומן שלי שאני רוצה לחזור אליו, אני ראיתי חובה שזה שאנחנו נשארנו בחיים ושלא צומח עלינו עשב, כמו שאמרו אצלנו ביישוב, זה מזל גדול, אבל זה מחייב אותנו. הקדוש ברוך הוא השאיר אותנו בחיים בכדי שאנחנו נמצא את הדרך הנאותה להנציח את המפעל העצום הזה שהיה שם, שאני חוזר ואומר שההתיישבות שבו היא הייתה העשייה הגדולה ולא המלחמה בלבד. זה מחייב אותנו לשיבה מחדש אל הגוש. משקו, אולי נפתח באמת בדברי היומן שלך מאותו יום רביעי כ"ח באייר. אבל אני רוצה להקדים ולומר, כי היומן מדבר על עובדות, אני רוצה לדבר על הלכי רוח לפני היומן, וזה חשוב מה שאתה אומר. בשיחות שהיו לנו פה לאחר משחרור הגוש, שחרור ירושלים, שחרור ארץ ישראל, כיבוש כל השטחים בסיני וכדומה, היו חברים שאמרו לי, תשמע, עם כל הכבוד, אנחנו לא בעסק. אנחנו בעד שיקום משהו בגוש עציון, וצריך לחזור לשם, והמדינה חייבת, וצהל חייב, ועם ישראל חייב. אבל חברי מסעות יצחק, אנחנו עשינו את שלנו. היינו שם, לחמנו,
נפלנו, חזרנו לכאן, הקימונו משפחות, בנינו בתים, הקימונו יישוב לתפארת. מי שרוצה היום, שהבנים שלנו, מי שרוצה בכלל שיעלה, אנחנו את שלנו תרמנו. אני הייתי בין הבודדים שסברתי אחרת, שחשבתי שזהו חוב שאנחנו חייבים לחברים שלנו שנפלו, ולא מקרה כתוב שלצדיקים דרך הנצחתם מקימים ישיבה על קברם. אני ראיתי את זה גם כישיבה ממש, ואם אתה שאל אותי על מה, למה הר עציון, אז הנה, זאת התשובה. אני חושב שהקמתה של ישיבת הר עציון היא דרך ההנצחה הנכונה ביותר. לא מצבות של אנדרטאות של עץ ואבן, כי מקום של יישוב חי, מקום של יהודים חיים בו, מקום שלומדים בו תורה. ועל כן הישיבה היא בכלל, היא פסגת כל החלומות שלי בהנצחה. אבל באותו יום, אני חזרתי הביתה מהסיור שהיה לנו כעבור יומיים בגוש, ורשמתי לעצמי מה צריך לעשות. ואני היום מתפעל מחדש, כנראה שיש איזה רוח ממרומים שאתה זוכה לה לעתים רחוקות מאוד, ואני חושב שאכן הדברים שנאמרו כאן היו יותר משאלות לב מאשר תוכנית, אבל זכיתי שהגשמת החלומות הפרועים ביותר הפכה להיות למציאות. הנה אני קורא מה שכתבתי למוחרת שחרור הגוש, הצעות ותוכניות לשיקומו של גוש עציון. תכנון קבע של אזור שלם לפי הקו של מרכז אזורי, חצי עירוני ומסביבו משקים חקלאיים המהווים יחד יחידה אורגנית, משקית, חברתית, תרבותית, אחידה. תכנון משקים החקלאיים, תכנון ענף הקיט, המרכז האזורי. למה דיברתי על המרכז האזורי? שום הניסיון שהיה לי פה בהקמת מרכז שפירה ואבן שמואל, ואמרתי, על בסיס זה אפשר להמשיך הלאה. יכלול מרכז מנהלי ושירותים למשקים החקלאיים, משרדי, מרפאה, מרכז תרבותי, חברה וכדומה, מוסדות חינוך, בית ספר יסודי, מוסדות חינוך גבוהים, פנימייתיים, ארציים, ישיבה גבוהה במסגרת צבאית, כנחל ולימודים נוספים. למוחרת שחרור הגוש ראיתי לנגד עיניי שאנחנו הולכים להקים, אולי ננסח את זה ביתר בירות. למה נפל הגוש? כי לא היו מספיק אנשים שם. אנחנו צריכים להביא אנשים לגוש. אי אפשר להביא אנשים לגוש רק לקיבוצים, לחזור להתיישבות חקלאית. הקמת המרכז האזורי היא הייתה התשובה. אז היה מגוחך לומר, איזה מרכז האזורי, אין אזור ואין צורך במרכז. אז התירוץ היה, אנחנו נקים מרכז שמסביבו אחר כך יקום משהו. ואלון שבות קמה, כשלתושבים הראשונים של אלון שבות נאמר על ידי, אנחנו לא מבטיחים לכם פרנסה. כל אחד חייב לחפש לו פרנסה פה. כן, אז מוסקו, אנחנו, אם כן, הישיבה והיישוב בעצם, הרעיון קם באותו זמן. נכון? זה לא שקודם חשבת על ישיבה ואחר כך על מרכז האזורי, אלא זה היה חלק מ... ברור, ברור. כן. הישיבה הייתה רק כלי נהדר. השתמשתי ב... זה שישיבה מקימה יישוב. את הפטנט הזה אני המצאתי שאחר כך העתיק אותו למקומות אחרים. בכלל אני רוצה לומר לך, הרעיון שאחר כך קראו לו יישוב קהילתי הייתה המצאה של אלון שבות. כשאני באתי להקים את אלון שבות, שאלו אותי, מה אתה מקים? קיבוץ? לא. מושב? לא. מושב שיתופי? לא. אז מה אתה הולך להקים פה? מרכז אזורי. אבל אין אזור. אז צמח הרעיון של, לא קראו לזה עוד יישוב קהילתי, עוד לא המציאו את השם, אני קראתי לזה מרכז אזורי גדול שבונה את, את האזור, המרכז בונה את האזור ולא האזור בונה את המרכז. ועל כן הרעיון של ישיבה היה בבסיסו של העסק הזה, כי אם אתה חיפשת במה אתה יכול להעסיק שם אנשים, על ידי כך שאתה מביא לשם מפעלים ארציים, או אפילו מעבר לארציים, והם תלמידים גם מחוץ לארץ היום, כן, שהם ייתנו פרנסה לתושבים שלהם. עכשיו, מושלו, הרעיון, אם כן, הקמת המרכז האזורי, שאחר כך זה הופך להיות אלון שבות, הוא בעצם קם עוד לפני שהקימו את קיבוץ כפר עציון, עד לפני שחזרו לקיבוץ כפר עציון.
האם הפעילות שלך בימים האלו, לפני הקמת קיבוץ כפר עציון, היא בנתיב אחר, או האם אתה גם כן שותף לחזרה לנקודת כפר עציון עצמו? שאלה מעניינת. אני הייתי פעיל בשלבים הראשונים של הקמת היישוב כפר עציון. אולי על זה נשמע מושקו בקלטת הבא. רעיון עם משה מושקוביץ. משקו, בימים מיד אחרי מלחמת ששת הימים, לפני הקמת כפר עציון, אם כן, יש מצד אחד את התנועה של הבנים להקים את הקיבוץ, ויש מצד שני את הרעיון שלך להקים את המרכז האזורי. באיזה מידה אתה רואה את שני הדברים כאחד שמשלים את השני, או האם יש איזשהו מתח בין שני הרעיונות? האם אתה בעצמך פעיר בשני הדברים? אנסח את דבריי בזהירות רבה. אני מנסה להיות פעיל בשני הכיוונים, אבל בכיוון של הקמת יישובים קיבוציים, ולאו דווקא כפר עציון, מיד אני אסביר את עצמי, אני לא רציתי להיות בחזית. להפך, חשבתי לעצמי שמוטב שפה ניתן לכוחות הצעירים, תוך תיאום ושיתוף עם הקיבוץ הדתי, לפעול יחדיו, שהם יהיו בשורה הראשונה של התביעה הזאת, ואת שאני מגבה אותם במוסדות למעלה, במחלקה להתיישבות, בשיחה עם לוי אשכול, וכל הדברים האחרים שיכולתי לסייע, ואני מכוון את מאמציי לאותה עשייה שאין לי סיכוי שמישהו אחר יעסוק בה, משום שפה אני ציפיתי, ובצדק היה לזה סיכוי, שהחבר'ה הצעירים יחד עם הקיבוץ הדתי יפרו את השטר, את החוב, ויעשו משהו. אבל אני חייב גם פה לומר משהו. האסיפה הראשונה של בוגרי, של ילדי כפר עציון והידידים שלהם בנושא ההקמה של היישוב הייתה בישיבת אור עציון בשבת ההיסטוריה הזאת. חנן פורט כמובן היה בין העושים והמעשים. מעניין, חבריי במסעות יצחק באו אליי בטענה. איך זה אתה באסיפה הזאת, בשבת הזאת, לא פעלת למען שיקום שם משק שיתופי? למה נתת להם שיקום קיבוץ? תראה שמזה לא יצא כלום, הקיבוץ הזה לא יחזיק מעמד. לא היית פועל למען ההכוונה הזאת ליצור מושב שיתופי, אולי יש יותר סיכוי, כי הרי אנחנו יודעים את האמת. חלק חשוב מהבחורים האלה, אמנם ידידי כפר עציון, אבל אין להם כלום לא עם קיבוץ, ולבטח חבריהם מבני עקיבא, אין להם כל נגיעה דווקא לצד הקיבוצי שלהם. ומה הייתה תגובתך? תשובתי הייתה פעמיים, לא, אני חושב שאתם לא צודקים, משתי סיבות. א', אני לא אתערב בהחלטתם של החבר'ה הצעירים מה הם רוצים לעשות, לא רוצה לכפות עליהם, תזכרו אתם חברי מסעות שלא רציתם שנכפו עלינו אז את העניין הזה, תנו להם לעשות, אבל אני גם רוצה להיות פייר ולהגיד לכם עוד משהו מאוד גלוי. אם אני היום אחליט לכוון, ואולי הייתה לי אז יכולת לכוון, לכיוון של משק שיתופי, אולי הייתי מצליח לגייס יותר אנשים, אבל הייתי קוראת את הקשר אל הקיבוץ הדתי. ואני חשבתי שהסיכוי להצלחת ההתיישבות מחדש בגוש עציון בנויה בראש ובראשונה שתנועה התיישבותית כלשהי תעמוד מאחורי זה. אל נשכח, אז עוד לא היה לא גוש אמונים ולא אמנה וכל הדברים האחרים היפים שצמחו הרבה הרבה אחרי זה. ואני הייתי אדם לבד. ומה הייתי סך הכל? ראש מועצה אזורית של איזה אזור אחר בכלל. מה פתאום אני נכנס לעסק הזה? גם לא היה לי מנדט בשם מסעות יצחק לבוא ולתבוע, אני רוצה לעשות משהו במסעות יצחק הישנה. למרות לא כך שאלו אותי שאלות מי אתה, מה אתה, אבל בכל זאת. על כן פעלתי בשני מישורים האלה במקביל, ולהפך, עזבתי את האזור, את הטיפול בהקמת האזור לתנועה, לקיבוץ הדתי. אירוניה של הגורל הוא שהקיבוץ הדתי אחר כך בשלבים הראשונים התנגד להקמת אלון שבות. זו פרשה מאוד רגישה ועדינה. הקיבוץ הדתי דאז חשב שהקמת מרכז אזורי על יד קיבוץ או שניים
שזה עתה עומדים לקום, שהצד הקיבוצי שלהם הוא מפוקפק, עשוי לגרום לכך שחלק מהחבר'ה יעברו למרכז האזורי, ואז אנה אנו באים? מה יהיה עם הצד התנועתי הקיבוצי של העניין? ואני אמרתי להם שאני לא בא לפסול את הסכנה הזאת, ייתכן והיא קיימת, אבל אוי ואבוי אם אתם תחזיקו חברים בקיבוץ רק משום שלא יהיה להם לאן ללכת. אבל אני רואה את העניין בכלל במובן, בצורה אחרת. היישוב בגוש עציון, ההתיישבות בגוש עציון חייבת להיות מה שיותר מהירה עם הרבה יהודים. אין בכוחה של התנועה הקיבוצית, ולא באשמתכם, להביא את האלפים. על כן, המרכז האזורי יביא את המאות. מכאן צמחה אחר כך ההחלטה שלי כהצלחה של אלון שבות ללכת לרעיון של אפרת. אז אם באלון שבות הקיבוץ הדתי לא נתן ידו בהתלהבות, אבל לא הלך נגד, באפרת כבר הייתה החלטה שאנחנו, הקיבוץ הדתי, מתנגדים להקמת העיר אפרת וכו' וכו'. אבל למזלנו, למזלם, זו הייתה תקופה קצרה מאוד, ואחר כך הם ירדו מזה, ובמילא לא עזר להם, וזה סיפור לעצמו איך קמה העיר אפרת. מושקו, היית שלם מראש בזה שאתה איש הקיבוץ הדתי, איש של המושב השיתופי, מקים יישוב לא שיתופי. אתה אישית. בהחלט. ואני עד היום, כחבר מסעות יצחק נאמן, ואני, להפך, אני פה בין חברי מסעות מאלה שהם בעד הקו היותר שיתופי, נניח נקרא כך. צריכים לראות את הדברים נכוחה. אני חוזר ואומר, הקו הדוחף אותי לכל העסק הזה היה הרבה יהודים בגוש עציון. גם היום אני חושב, גם היום, בשנת 2000, סיכוייו של גוש עציון שישאר תחת ריבונות ישראלית ויסתפך אל מדינת ישראל באופן פורמלי ויהווה חלק אינטגרלי של המכלול שאנחנו קוראים לו מדינה יהודית, מותנה בדבר אחד, בהרבה יהודים. הבעיה שלנו זה אנשים, פשוט בני אדם. ועם כל נאמנותי להיות לקיבוץ הדתי, ואני רואה את עצמי קשור אל הקיבוץ הדתי, ואני רואה את עצמי מסכים עם חלק חשוב מהדרך שבה הם הולכים, אין היום סיכוי שאנחנו נביא לדרך הזאת את המאות, אני כבר לא מדבר על את האלפים. ולא משנה אם זה מושב שיתופי או קיבוץ, תראה את אלעזר שהיה משק שיתופי ונכשל ודשדש בבוץ עד אשר זה הפך ליישוב קהילתי. אני אביב מורידו של הצורה הזאת שנקראת יישוב קהילתי וחושב שבתנאים האלה זה הפתרון. או בעצם אחרת, לתנאים הנוכחיים צריך להתאים את הצורה המתאימה. וגם הקמת העיר אפרת צמחה לא מלמעלה, לא החלטת ממשלה. זה לא היה כמו מעלה אדומים ופסגת זאב או גבעת זאב, שהממשלה החליטה שהיא מקימה. פה באה מלמטה ההצעה לממשלה, ולכן זה לקח המון זמן, שעיקרו היה בנוי על כך, אני רוצה להביא לכאן הרבה יהודים, תנו לי. משקו, הקיבוץ הדתי מקדים את פעילות שלך ושל הקמת המרכז האזורי, ובקו ב' באלול חוזרים בני כפר עציון ומקימים את קיבוץ כפר עציון. אתה זוכר את היום הזה, אתה בעצמך היית, מה תחושתך בערב ראש השנה? קודם כל, ברור שהייתי. אבל לא הייתי בפרונט. לא הצטלמתי עם ספר תורה ורקדתי לעיני המצלמות. ואני אומר זאת לא במקרה, כי היו כאלה שנדחקו להצטלם, ואחר כך בערב חזרו יפה במכונית השרת שלהם ירושלים. אני נשארתי בכפר עציון לשמוע בלילה. באמת? באיזה תחושה משהו? תחושה עילאית. עילאית. כל השכנה הייתה שטויות, לא היה צריך לשמוע על כלום, אבל יושבים בעמדה של כפר עציון. אבל התחושה הייתה
פעם ראשונה הבנתי מה שחז"ל אמרו, ברוך מציב גבול אלמנה. אני מאופיי, מטבעי, בעוד רק שאני אומרים את ואני באמת הייתי נרגש מאוד. נרגש פעמיים, פעם אחת מהמעשה, ופעם שנייה שהייתה לי הרגשה שהציבור לא מבין את גודל השעה. דיברו בצדק על הדברים הפרוזאיים, מה יהיה מחר בבוקר וכל וכל, ואלה שדיברו גבוהה גבוהה חזרו הביתה אחרי הטקס. ואני ידעתי בשיחתנו עם לוי אשכול לפני כן, ובפגישותיי עם אנשי המחלקה להתיישבות, ואנשי משרד הביטחון, שאז התחלתי לקשור איתם קשרים יותר הדוקים, שזה רחוק מאוד מלהיות מסודר, שזה יהיה יישוב בר קיימא ועם כל המשתמע מזה. הספקות לא צמחו בשנים אחרות. מן הרגע הראשון היו ספקות האם בכלל צריך לחזור ליישב יהודים בשטח עוין. האם בכלל צריך לעשות מעשה בשטחים החדשים שנפלו לידינו. אולי אצטט, אורי צבי גרינברג כותב באחת מהשירים שלו שאחרי מלחמת ששת הימים אנחנו נראים כמו אותו יהודי שזוכה בלוטרי במפעל הפיס ולא מאמין שזה שלו. זאת אומרת, אנחנו לא חזרנו לארץ מולדת שהיא שלנו ועל כן מגיע לנו ואנחנו, וזה מחייב אותנו ואנחנו צריכים לעשות את זה, אלא חטפנו פה משהו, יאללה, אנחנו יושבים פה כקלף מיקוח פוליטי. וזה היה מהרגע הראשון. זה איננו נכון שזה תוצאה של כישלונות פוליטיים או צבאיים, מלחמת יום הכיפורים. זה הכל חיזק אולי את ההרגשה, אבל הציבור לא האמין בצדקת המאבק, בניצחון הגדול הזה, או לא תפס את גודל השעה. אומר לך דבר נורא. בביקור שהיה, שסיפרתי לך נדמה לי כבר, כעבור ימים ספורים שעלינו לגוש עם הרצפלד וחזני וכמה חברים משלנו וכולי לראות מה ניתן לעשות בגוש עציון, והתכנסנו על יד העת ושם רנן וייץ נאם נאום היסטורי והרצפלד אמר ככה וכולי. השתתף גם בחור מרבדים שהזכרתי את שמו, אורי פינקרפלד, שאני איתו בידידות, היום כבר הסתכן, לא יודע כבר איפה הוא, מה הוא. אבל אז היו לנו עוד קשרים יותר, והוא כמונו קפץ על הסלעים ואמר, או, פה זה, פה זה וזה, אבל נשארנו בצד, באופוריה. כעבור יום יומיים, וכולם שם החלטנו כולנו, מה, אנחנו חוזרים לגוש, כל אחד כפר עציון בונים את כפר עציון, מסעות יצחק ומסעות יצחק וכו' וכו'. כעבור כמה ימים הוא בא אליי באישון אליי, אל הבית הזה. עם דמעות בעיניים, ואמר לי, תשמע, אני לך חייב את זה, אחרים, אני לא מכיר, התנועה שלנו החליטה, לא, אנחנו לא חוזרים. וזה בחור שהיה בגוש, שחבר רבדים, אחר כך היה מזכ"ל הקיבוץ הארצי, ממיטב שבמיטב. אני אומר בדמעות בעיניים, משום שאני ידעתי שזאת לא דעתו האישית. אבל ככה הם החליטו. זו הייתה החלטה פוליטית שהוכתבה מלמעלה, השומר הצעיר לא חוזר לשטחים הכבושים. שוב נשארו, מי נשארו? הדתיים. על כן, גם אם אתה שואל אותי היום, וזה אני כבר פה נותן, אני מפרשן את הדברים, שנתנו לנו לחזור לכפר עציון, זה היה פחות או יותר ששסתום הביטחון, הדתיים רוצים משהו, יאללה, שיחזרו למקום שלהם, שהם לכאורה מגיע להם, זה שלהם. אני מעריך מאוד את לוי אשכול, אני חושב שאחד מראשי הממשלה הגדולים שהיו לנו, ואני מעריץ אותו אישית, היו לי איתו הרבה הרבה עניינים פה, במחלקה להתיישבות, במועצה האזורית שפיר, וכולי וכולי. ובחוכמתו וכולי. הוא לא הסתיר מאיתנו בפגישה איתו, שהוא לא מתכוון להישאר ביוש. שזה הכל אוטוטו, גם בגין היה בממשלה שהייתה מוכנה ללכת, אם לו היו חוסיין מוכנים
לעשות איתנו שלום, היינו מחזירים את הכל. האקטיביסט היה יגאל אלון, שהיום קשה לעלות על הדעת איך ייתכן, מה זה כן, הוא היה האיש שאמר בשום אופן לא, אנחנו לא מחזירים. הוא דיבר אז על בקעת הירדן, על תוכנית אלון וכולי וכולי. והוא שנתן את האישור להקים את חברון, את קריית ארבע וכולי. ולא בפוליטיקה, זאת אומרת, לא, אצלו, העמדות לא היו כמו שמעון פרס שרצה לדפוק את יצחק רבין, אז הוא נתן אישור להקים את עופרה כמחנה עובדים ליד בעל חצור, הר בעל חצור, המחנה הצבאי. פה מדובר על מי הרגע הראשון הייתה הרגשה שהעניין לא ברור, לא מובן מראש שאנחנו חוזרים. ומושקו, לך זה היה מובן, ברור? אני, את חטאיי אני אזכיר, אני הייתי מראשוני החברים הדתיים שהצטרף לתנועה למען ארץ השלמה, הייתי מהפעילים שם, ואני עד היום חושב שארץ ישראל השלמה צריכה להיות בידינו, אני רק היום, לצערי הרב, בדעה שאין לזה סיכוי. זאת אומרת, אם אני היום קרוב בהשקפתיי לממד, ואני מכריז על זה בדם ובדמה, אני לא מחזיר את בית לחם לערבים בגלל שזה שלהם. זה שלנו, אבל אין לי יהודים מספיק. הסיסמה שאני טבעתי אותה עכשיו, שאמרתי לך על יהודים, חוזרת על עצמה היום. רק לפני שבוע ימים ביקרנו חברי מסעות יצחק בטיול בארץ בנימין, ועברנו את מהיישוב אלון, למעלה מחמש רימונים. רימונים, כוכב השחר, וגם את שילוח אחר כך. מה, חסר לנו שטחים? יהודים חסר לנו. הבעיה שלנו היום זה עוד חתיכת פיסת קרקע. אנחנו במדינה שלנו הופכים להיות פחות ופחות יהודים. אני לא יודע אם אתה נותן לעצמך דין וחשבון, ביום הקמת המדינה היו בארץ 600 אלף יהודים, והיה לנו במדינה החדשה הזאת 12% ערבים. 12% על ה-600,000. היום, חמדולילה, אנחנו 5 מיליון יהודים, בעלייה גדולה, ומספר הערבים בארץ היום הוא 18.5. עם כל העלייה הגדולה. אבל לא נפליג לפוליטיקה, נחזור לענייננו. נחזור לענייננו. אתה מספר על השתתפותך בהקמת כפר עציון, ואתה ממשיך לפעול למען הקמת המרכז האזורי. איך הדבר בסופו של דבר באמת רוקם עור וגידים? הטקטיקה שלי בקשר לעניין זה הייתה, ואני חושב שזה העניין של אופי, לא ללכת בחצוצרות. לא בעיתונות, ולא ברדיו, ולא בצילומים. אני שמחתי מאוד שחברי, בני כפר עציון, חנן פורט וכל החברים שלו הולכים לעסק הזה, והם באמת עשו גדולות, ואין מה לדבר, בזכותם העסק הזה קיים, עם הקיבוץ הדתי. והקיבוץ הדתי היה לו אז חשבון שהוא צריך להוכיח את עצמו, והוא הלך איתם. בהיסוס מה, אבל הלך איתם. אני הלכתי בדרך של ללא פרסום. לא תשמע על העניין של אלון שבות, מה שאחר כך הפך לאלון שבות בשום מקום. אני בונה שני מוקדי כוח לעניין הזה. האחד, הישיבה, ואני משכין את הישיבה, משכנע את הרב עמיטל, שאני שוב חוזר ואומר, אני מעריך ומעריץ אותו, אחד האנשים המובילים במחשבה, בראייה למרחוק, גם בדברים הפוליטיים קהל ישראלי מחוץ לגדלותו בתורה, זה אין מה לדבר. משכנע אותו שאנחנו מקימים את הישיבה הזמנית בניסנים בכפר עציון. היו אז 3 הצעות, אני לא יודע אם אתה זוכר את הסיפור הזה. היה אז במבנים שהיו על יד לאורך הכביש, כן, שמה, או במיקי מאוס, או בכפר עציון. אני פחדתי נורא ממבנים זמניים. מה אני פחדתי? שאם אנחנו ניכנס פעם למבנים זמניים באיזה מקום, יגיד לנו זה או זה.
לא, אנחנו נשענים בניסנים בכפר עציון, שאף אחד לא יחשוש שאנחנו נהיה חלק מהקיבוץ, ובמקביל אנחנו הולכים ומבקשים להקים את המרכז האזורי, ואני שמתי עין על השטח שאחר כך הפך להיות אלון שבות, משלוש סיבות. א', זה במרכזו של גוש עציון, ההיסטורי. ב', זה שטח גבוה יחסית ששולט על כל הסביבה, אלון שבות. בניגוד למסורת יצחק. בדיוק מה שאמרת, זאת האמת, אני הרי, לכאורה, אני צריך לדאוג להקים את מסורת יצחק הישנה, אז אמרתי, מסורת יצחק הישנה זה המרכז האזורי. איפה כתוב שזה צריך להיות, מה בזמנו שהערבים מכרו את האדמה הזיבורית, והיו צריכים ללכת לשבת במקום סחוף רוחות בכיוון מערב, אנחנו היום צריכים לחזור לשם, איפה זה כתוב? היום אנחנו נראה במקום. וחשיבות פוליטית. לא שהייתי כזה חכם גדול באסטרטגיה, אבל אני הבנתי שאם אנחנו נשלוט על מהמקום הזה, אנחנו גם קרובים לכביש הראשי, גם לא רחוקים מחיר בזכריה, גם נמצאים על יד העץ, אנחנו נמצאים במרכז העניינים מפה, קשה מאוד יהיה לעשות איתנו משהו. הבאנו את משה דיין, שדרך אגב נקשרו בינינו יחסים, אני לא רוצה מה יחסים קרובים, הוא לא היה חבר של אף אחד, אבל יחסי עבודה תקינים מאוד, ואני הייתי אצלו לעיתים קרובות מאוד. שר הביטחון. שר הביטחון. רמטכ"ל, שר הביטחון. מה היה? שר הביטחון. שר הביטחון, כן. והוא עלה איתי על הג'בל הזה, שהיום זה אלון שבות, בערך במקום שהיום נמצאת הספרייה של הישיבה. שם הייתה איזה חוש של ערבי, והערבי הזה היה שם. זאת אומרת, תקימו פה עמדה, אמר, איפה? על הגג של הערבי, הוא כבר יברח, וכך הווה. אנחנו למעשה, זאת אדמה לא בבעלות ערבית, של המנהל, אחר כך זה יתברר, ואנחנו קיבלנו ממנו את האישור לעלות על המקום הזה, והכיוון היה, הרעיון של ישיבת הסדר היה אז איזה דבר מאוד מושך. הצבא היה מעוניין, מה זה הדתיים לא הולכים לצבא וכו'. איך אמר בן גוריון לנמליה למריה, שהוא אמר שאנחנו מקופחים, אמר כן, אבל אתם גם מקופחים בבתי קברות צבאיים. וזו הייתה אז טענת אמת. רק אחרי ששת הימים התהפך העניין של רעיון ישיבת הסדר היה רעיון מאוד קוסם לממסד הביטחוני. ועל כן ההצעה שלי הייתה, אנחנו מקימים את הישיבה הזאת כרגע, היא בכפר עציון, והיא תבוא לכאן למקום הזה. ופניתי לאישור לממשלה, בבקשה לאשר לנו את הקמת הישיבה במקום שמשה דיין סימן לנו אותו כאפשרי. והישיבה הייתה מקום, היום כבר לא קיים שם, ישיבת הממשלה התקיימה במשרדי חוץ של היום. ואני נכנסתי שם אל המבואה, ויגאל אלון יצא והראה לי את הטיוטה מה הוא עומד להגיש לממשלה. מחליטים להקים ישיבה בגוש עציון. אני ביקשתי ממנו תוסיף ביישוב. והנייר הזה ישנו בארכיון הממשלה, מחליטים להקים ישיבה ביישוב בגוש עציון. ואכן כך הוחלט. תודות לקשרים הטובים האלה עם יגאל אלון, שאני אומר לך שהיו לי איתו קשרים עוד כשהייתי ראש המועצה בשפיר, מהפלמ"ח, מהתקופה הטובה. ניצלתי את קשריי כראש מועצה ולא ביקשתי דבר פרסומי. להערכתי, חלק חשוב מההצלחה שהייתה לי, בעזרת השם כמובן, הייתה כי עד שלא יצא הדבר אל הפועל, לא היה ידוע על כך, ולא ביקשתי פרסום אישי, זאת אומרת, לא הייתה שאלה, הוא רוצה על הג'בלאות בפעמונים לצלצל, אף אחד לא ידע מזה.
יום בהיר אחד קיבלנו את האיסור, התחלנו בבנייה, ואז כפי שאמרתי לך, התחלנו את הבנייה שמה שקוראים אחר מכן בני ביתך. זאת ההמצאה שלי על אלון סוט הייתה משולשת. עצם העניין שישיבה מקימה יישוב, הקמת דבר שנקרא אחר כך יישוב קהילתי, ושלוש, שהכנסתי את הפטנט שנקרא בני ביתך, שכל אחד מקבל מגרש ובונה את ביתו, מעבר לבתים הראשונים שהממשלה נתנה לנו, 14 חלוקי האבן של אלון סוט, שזה היו צריכים להיות מבנים של הישיבה, שאחר מכן יעברו לבתים של המסתכנים, כולל הבתים הרבה קומות, אחר כך שלוש קומות שוקמו באלון סוט, במסגרת ההקצבה להקמת יישוב קהילתי, שאז כבר לא צריך כאילו יישוב לכל אחד לחוד, מעבר לבני ביתך, כי בני ביתך קיבלנו אז רק 50 יחידות. משקו, אני רק נעשה טיפה סדר בדברים עצמם. אחרי הקמת קיבוץ כפר עציון, עדיין יש רק את הנקודה ההיא הבודדת במקום, וזה בעצם באמצע החורף שאתה פונה, אתה פונה לרב עמיטל ומבקש ממנו להקים את הישיבה. בכל אופן, אני מבין שיש תנועה או אנשים שפונים לבחורי ישיבה בכיתה י"ב ואומרים להם באותו חורף שעומדים להקים ישיבה בסוף לימודיהם, עם סיומם את התיכון, הם מוזמנים לבוא לישיבת הר עציון. זה חלק מתפקידך גם לארגן את הישיבה, או יש לך עוזרים בשלב הזה מעשית להקים את ישיבת הר עציון בעצם מאפס? במסמכים שאתה תראה בחומר הזה שאני רוצה גם להעביר לרעייתך כארכיונאית, אתה תמצא שם דברים תמימים מאוד. על נייר כתיבה של המועצה האזורית שפיר כתוב להורים, אנחנו מפגישים אתכם עם המועמדים לרשות הישיבה ותשמעו פרטים מה יהיה וכו' וכו'. אגב, יש הוועד להקמת מרכז אזורי גוש עציון, עוד אין אלון סוט. איזה ועד, לא היה ועד. החלטתי לעשות נייר כתיבה יפה עם העץ ההיסטורי, וזה הצליח. בדיוק הסיפור, להיות עכשיו רציני ומדויק. האיש היחידי שעזר לי בנושא הקמת ישיבת הר עציון, שדרך אגב עוד שמה לא היה הר עציון, היה יעקב דרורי ז"ל, איש סעד, איש הקיבוץ הדתי, שאני ראיתי בו, אני פחדתי ללכת נגד הקיבוץ הדתי. רציתי מישהו מתוך הקיבוץ שילך איתי יחד, שאנחנו נוכל לפעול, שזה יהיה על דעת. והוא מאוד מאוד שיתף פעולה, הוא היה אז כבר האיש שהקים את קרן ביבנה, היה ממקימי קרן ביבנה, והרעיון הזה מצא חן בעיניו, ואכן הלכנו לחפש מועמד לראש ישיבה. להיות גלוי, הרעיון להקמת ישיבת הסדר צמח אצלי עוד בתחילת שנת תשכ"ז, לפני מלחמת ששת הימים, כאשר הקימונו באור עציון התיכונית כיתה י"ג, כי המועצה לא נתנה לי להקים ישיבת הסדר, אז קראנו לזה כיתה י"ג, אחרי י"ב עוד שנה אבל אני ידעתי שהפתרון פה זה יצמח מעצמו, יהיה י"ג, יהיה י"ד, אחר כך זה יצמח, לא חששתי. זה לא יביא את המהפכה. הרעיון להביא את הרב עמיטל היה של יעקב דרורי, הוא הכיר אותו כנראה לפני כן, אני לא ידעתי מי האיש. מצאנו אדם, נפגשנו איתו בחדר במשרד של המסגרת של עליית הנוער, הוא לימד אז כמורה לגמרא את סמינר המדריכים של עליית הנוער. זה היה זמן קצר אחרי שהוא הפסיק להיות הרם בישיבת הדרום. עדיין היה אולי חלקית משהו, אבל הוא היה מה שקוראים פנוי להובלה. פנינו אליו ברעיון הזה, והוא מאוד נדלק לעניין, והתלהב גם מן המיקום. משום שאנחנו אמרנו לו גלוי, הכוונה היא פה להקים את זה, והוא מוכן היה ללכת לעסק הזה.
אנחנו דנו בפירוש שאנחנו לוקחים על עצמנו את כל הצד הארגוני והמנהלי והכספי. עשינו מה שקוראים הסכם יששכר וזבולון, אתה עוסק בתורה ואנחנו עוסקים בצד החומרי, ונאות לכך. ויעקב דרורי ליווה, היה איתי שותף אמיתי, נאמן ומלא בשלבים האלה של העניין, למרות שמעשית הקופה הייתה בידי, זאת אומרת, הוא לא דאג לצד הכספי, זה השאירו לי. שוב, איך אני יכולתי לעשות את זה? כי הייתה לי המועצה האזורית, וגלגלתי פה מנוע חדש לצד המועצה. זה שהייתי ראש מועצה, הקל עליי את ההמלאכה. קודם כל, הם שילמו לי את המשכורת בינתיים, אני עבדתי בזה. היו לי לעזרה עוד חברים מספר, ידעיה הכהן, שגם עד היום נמצא בענייני הישיבה, זמן מסוים חיים קליין, בדירתו הקימונו את העמותה הראשונה של ישיבת הר עציון. היה כמה יהודים שעבדו בעסק הזה, מוישה נויהאוז אחד, שייר רוזנטל, כל מיני אנשים שאיכשהו, אבל אלה היו שכירים שעסקו במלאכה בתוקף, שביקשו מהם לעבוד. אבל הגרעין המייסד מצומצם ביותר. עכשיו, במשך השנה הזאת מתגבש המחזור, שבסופו של דבר יהיה המחזור הראשון של הישיבה. על זה אני רוצה לומר. פה יש גם תפקיד מסוים לחנן פורט. הוא לא ממקימי ישיבת הר עציון, שלא יהיו פה אי הבנות, למרות שמדי פעם זה נמסר כך. הוא היה בין אלה שעזרו בגיוס תלמידים. וזה חשוב מאוד. הרב עמיטל הקפיד על כך שהוא יקבע את הצוות החינוכי, ואני חושב שעד היום אנחנו עומדים בכבוד ביחסים המצוינים שיש בינינו, שאני לא מתערב בעניינים האלה. מראש מובן שראש הישיבה, והיום זה שני ראשי ישיבה, שזה סיפור לעצמו למה יש שניים, הם סוברניים בנושא הקו החינוכי והצוות החינוכי. אני אומר זאת משום שלכאורה זה טבעי ומובן, איפה נשמע אחרת, זה לא כל כך מובן. יש היום לא מעט ישיבות שהמנהל האדמיניסטרטיבי הוא מכתיב, הוא ממליך מלכים, הוא קובע מי ראש הישיבה והוא קובע מה זה. אצלנו ראשי הישיבה הם הקובעים היחידים הבלעדיים והסופיים בכל הנושא החינוכי. יש הנהלה, אני יושב ראש הנהלה, אבל אני יודע בדיוק מהם התחומים שבהם להנהלה יש מקום להגיד את דברה, ויש שטחים שהנהלה מראש מבינה שזה על אחריותו של ראש הישיבה. אני אומר זאת שוב מתוך הערכה אל הרב עמיטל, שלא היו בעיות בנושאים האלה. הוא קבע את הצוות, הוא החליט, ואני לא רוצה עכשיו לכנות את אלה, את שמם של אלה שאותם הוא לא רצה שיהיו רמים, אבל היו גם כאלה, והם עדיין פועלים מאיזשהו מקום בשטח. הוא קבע את פני הישיבה במובן התכני, את תוכנית הלימודים, הוא קבע את הצוות, ולאט לאט הצוות הזה גדל, היום זה כבר יש בוגרי ישיבת הר עציון שהם מלמדים בהר עציון. כן, אבל המחזור הראשון כן. שנאסף היה דווקא מחזור מאוד מאוד כנראה אידיאליסטי ומוכשר. עכשיו זה אחרי שהם גומרים את התיכון אז הם צריכים להתגייס, ובסופו של דבר הם מגיעים לכפר עציון. יש לך איזה זיכרונות מהימים הראשונים של הישיבה? הם מגיעים לשלושה ימי גיבוש, שבאותם שלושה ימים הם לומדים שלושה ימים לימוד ככה אינטנסיבי מאוד בניסנים האלה, בחום הלוהט של הקיץ בכפר עציון, למרות שזה מזג אוויר טוב. קיץ תשכ"ח. ומתגייסים, כעבור שלושה ימים מתגייסים לצבא. חוזרים ללימוד בישיבה. משקו, אתה נמצא בשלושה ימים האלה? נו, ברור, ברור. אבל אני לא, שוב, אני לא מצטלם עם השופר ותוקע. אני דואג שיהיה להם מי שיסיע אותם מהבית אל הישיבה ויחזיר אותם למחנה הצבאי כעבור שלושה ימים, ודואג לאוכל וכו' וכו'. משקו,
צריכים עוד ישיבה, זה מה שצריך באותו יום. או במילים אחרות, האם הרעיון של הישיבה הוא משהו מעבר לישיבה רגילה שעומדים להקים, כבר בשלב הראשון הזה? התשובה היא בהחלט. ובקלטת הבאה אנחנו נשמע באמת. קלטת מספר 10, ראיון עם משה מושקוביץ. משקו, אנחנו מדברים על הימים הראשונים של ישיבת הר עציון. המחזור הראשון שלומד בכפר עציון. והמחזור שהוא אידיאליסטי, בחורים רציניים עם צוות שלומד. אבל מהו הרעיון שמאחורי הקמת עוד ישיבת הסדר? בימים הם לא היו הרבה ישיבות הסדר. אמרת שהנושא היה נושא אהוב באותם הימים, גם לגבי גורמים אחרים. אבל מהו הרעיון, אמרת שיש רעיון ייחודי כבר אז לישיבת הר עציון. מה היו היסודות? מה היה החלום של אז? אני חייב לחזור פה קצת לרקע. כפי שאמרתי לפני כן, האווירה ביישוב אז, במדינה אז, כלפי הנוער הדתי הייתה לא חיובית במיוחד. הכניסו אותנו לסל אחד עם החרדים, ואמרו שבעצם הנוער הדתי בחלקו אינו הולך לצבא. עדיין לא הבחינו שיש הבדל תהומי בין החרדים, שמספרם הולך וגדל כל שנה שאינם מתגייסים לצבא, ובין הבחורים של הציבור הציוני הדתי, שאומנם דוחים גיוס לשנה או שנתיים, אבל אחר מכן הולכים לצבא. ואותה שנה, שנתיים לומדים עוד. ישיבות ההסדר באו לפרוץ פה שני מעגלים. מעגל אחד פנימי אצל הציבור שלנו, באומרם, אפשר להיות בחור ישיבה, לעלות במעלות התורה ולשרת יחד עם זה את המולדת כנדרש. מעגל שני בציבור החילוני או הכללי או המוסדות, שהחבורה שלנו מוכנה להתגייס לצבא בכל לב ורואה בזה חלק אינטגרלי של החינוך שלה. לא בדיעבד, אלא לכתחילה. וזה לא היה כל כך מובן. חלק מהרמים מראש ישיבת קרם ביבנה דאז, הרב ישראל גולדביך זצ"ל, ראה בישיבת ההסדר, שמוכרחים לחיות עמה. לו זכינו, כל הבחורים היו צריכים ללכת לישיבות הקודש, מישהו קרא להם. שישבו וילבדו ויעלו בתורה וכל אבל בהבנותינו הרבים, בחרפתנו כגדולה ובמצבנו הנחות, אנחנו חייבים להתפשר עם המציאות. ועל כן, מי שזכה הולך באמת לישיבות הגדולות, הקדושות. סוג ב' הולך לקרם ביבנה. אני מפריס קצת, אבל זאת הייתה הרוח שהוא, כראש ישיבת הסדר, שידר לחניכים. אני יכול לומר את זה בפה מלא, כי יש לי חתן שמוכר לך יפה, שלמד אצלו. והחלוקה הזאת הייתה, לאו כל אדם זוכה. יש כאלה שזוכים ללמוד במיר ובפוניביש, ואתם... בסדר. ואני בא מבני ברק, אני ראש הישיבה הרב גולדביך, בא מבני ברק, ועל פי הוראת החזון איש, אני מוסר את נפשי שגם אתם תדעו תורה. ישיבת ההסדר צמחה על רקע אחר לחלוטין. הר עציון. ופה, על מנת לקצר את דבריי, אני מכוון אותך אל מאמרו, מסה שלו, של הרב ליכטנשטיין, שהוא לדעתי גדול הדור, צדיק הדור, צדיק יסוד עולם. אני לא יודע אם הציבור בכלל מכיר את גודל האיש הזה, ובאמת אין מספיק מילים בלשון שלנו לתאר את האיש הזה על מידותיו, על גודלו בתורה, ועל מי אנחנו בכלל יכולים... אני לא רוצה עכשיו לדבר עליו, אני רק
רוצה לציין, זה לא עוד איזה ראש ישיבה, זה לא עוד איזה מישהו שהוא גם יודע ללמוד, זה אחד הענקים. אולי ברגע כתב... זה משקו, יש לציין שהוא לא היה בשלב זה אני, בישיבה. אני רוצה לנגוע בזה, ברור. האיש כתב מאמר, שאני אומר שהוא יותר ממאמר, הוא כמעט ספר, זאת תורת ההסדר, שעיקרה ההנמקה למה צריך ישיבות הסדר, לא בדאבת, לכתחילה. והוא קובע שהישיבת ההסדר, הבסיס האידיאולוגיה שלה היא החסד. היית מאמין? חסד. זאת ישיבת ההסדר היא השילוב האמיתי בין לימוד תורה מצד אחד, ובין השירות לעם, שלצרינו הרב בתקופה שלנו היא הופכת להיות בעיה של שירות לצבא, שאדם עושה למען קיומה של האומה הזאת. אני לא רוצה להיכנס לדבריו, צריך לקרוא אותו ביסודיות, אני חושב שראוי הדבר. זה עוד לא נכתב כדבר הזה, כי כל הישיבות ההסדר האחרות מדברות על ככה זה. היחידי שבנה את האידיאולוגיה של העניין, ואני מדגיש שלכתחילה ולא בדיעבד, הוא אומר לכתחילה אם יש בידי הבחור הברירה ללכת לישיבה גדולה, קדושה, בני ברקית וכו', או ללכת לישיבת הסדר, הוא חייב לבחור בדרך של ישיבת ההסדר שהיא הדרך הנכונה. והיא פחות טובה, השני פחות ברמה. ואתה צודק שהרב ליכטנשטיין בא אחר הרב עמיטל, אבל הוא הצטרף לרב עמיטל משום שהוא שמע מהרב עמיטל את עמדתו בנושא הזה. והרב עמיטל הוא להערכתי האיש שטבע את המטבע של ישיבות ההסדר, שלא בצדק לוקחים ממנו את כתר הראשוניות ומעבירים אותו כאילו לישיבת קרם ביבנה, וזה איננו נכון. הרב עמיטל היה זה שביותו כרם בישיבת הדרום עם חותנו הרב מלצר, היה הראשון הרב מלצר שפנה למשרד הביטחון וקיבל אז את האישור, אז עוד לא קראו לזה הסדר, אלא אחר כך נדבע המטבע הזה שההסדר שהיה לרב מלצר עם הצבא, לכן זה נקרא הסדר. זה מילה לדעתי לא כל כך מתאימה, יש לזה איזה ריח של איזה פתרונות מתחת לשולחן, בעת שזה בכלל לא. הבסיס לפתרון שנקרא ישיבת הסדר היה מה שאז היה נחל. שהנחל התגייס לצבא לשלוש שנים, שירת כך וכך תקופת זמן ממש בשירות פעיל בצבא, ואת הנותר הוא עבד במשק החקלאי, אליו הוא הצטרף כנוער חלוצי לוחם לקראת הכשרתו לחקלאות והצטרפות למשק. באו האידיאולוגים של ישיבת ההסדר ואמרו במקום ללכת לקטוף עגבניות אנחנו נלמד תורה. לא, אנחנו לא באים לבקש פחות צבא, אנחנו רק אומרים כמו שהנחל נותן אפשרות לחניכיו להתקשר, להתכונן, להיות חקלאים, להצטרף למשק, אנחנו מבקשים את אישור הצבא שיתנו לנו את ההזדמנות שאותם בחורים יוכלו ללמוד תורה. בינתיים המציאות כמובן שינתה את כל פני הדברים, היום כמעט ואין נחל, אין היום התיישבות חדשה, לכן אין צורך בגרעינים, לכן אין צורך ביחידות מיוחדות שיתגייסו לצבא ויהיו במסגרת אמון חלקי והכשרה חקלאית, אבל ההסדר עם ישיבות ההסדר נשאר בעינו. על כן הרעיון של ישיבת ההסדר בהר עציון הוא רעיון לכתחילה ולא בדיעבד. וזו פרשת המים החולקת בינה ובין אלה שחשבו אחרת. היום ישיבות ההסדר זה כבר פתרון שימושי, מעשי, לבנים שרוצים גם ללמוד קצת וגם ללכת לצבא. בעת ש... שוב, אני לא רוצה לחס ושלום לדבר שרה נגד אחרים. אבל רמת ישיבות ההסדר היום, אם בהתחלה היו ישיבות ההסדר לאליטה שבבחורים, היום ישיבת ההסדר היא כביש ראשי. להרבה, לא לכולם, אבל להרבה. מטבע הדברים, המתח ירד, האיכות ירדה, הרמה ירדה, זה כבר לא מה שהיה פעם. פעם ישיבות ההסדר היו בקשי שם שמיים ברבים בצבא, על איכותם המוסרית, הרמה, אני יכול לספר לך מפה סיפורים ועד להודעה חדשה.
הנס של החבר'ה שלנו בלבנון, אתה שמעת? החבר'ה שלנו היו בחזית בלבנון בעת הקרבות, הכיבוש של לבנון ב-82, ונכנסו לשטח של מטע דובדבנים. והרב ליכטנשטיין נשאל על אדם שאלה מיידית, האם מותר לאכול דובדבנים, שבמקרה היה יבול לדובדבנים על העצים. אז הוא אמר להם, קודם כל זה כבר אחרי הכיבוש, בשעת הכיבוש, שאתה פורץ עם הטנקים והרובים, אין בעיה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אחרי זה שאתה יושב, זה כבר אדמה של מישהו פרטי. אסור לך לאכול אלא ברשותו של הבעל הבית, ואסור לך, זה נקרא פשוט גזילה. נו, הרב ליכטנשטיין פסק, זה כבר היה אחרי הקרבות, אחרי גמר הכיבוש, וזה נחלש למישהו פרטי, אסור לאכול, החבר'ה שלנו לא אכלו. החבר'ה האחרים, הלא דתיים, ביחידה, ראו דובדבנים, הרביצו דובדבנים, ואכלו עד סובעה ומעבר לכך. כעבור כמה ימים, אלה קיבלו שלשול נורא וחלו, והחבר'ה שלנו נשארו בריאים. אז זה הנס של הדובדבנים של הרב ליכטנשטיין. מושקו, להחזיר אותך להקמת הישיבה עצמה, אני ברור שהעיקרון הזה שציינת הוא עיקרון מאוד חשוב של ישיבת הסדר לכתחילה. האם אתה זוכר באותם הימים עוד עקרונות, אולי בצורת הלימוד או בהשקפה, שהיו אמורים להיות ייחודיים לישיבת הר עציון? כן. שתקום, שתתפתח. כן, כן, ועוד איך, ואני שוב, אני לא מדבר נגד האחרים. ישיבת הר עציון, באשר עומדים בראשה גדולי תורה, וגדולי תורה על אמת. היום כל רב, אם הוא לא מוסיף לשמו הרב הגאון, אז הוא לא נחשב. ועל כן, אני לא מדבר נגד האחרים, אני אומר לך, שני ראשי הישיבה שלנו הם מעל ומעבר ברמה הרבה הרבה לעומת האחרים. אני לא מדבר שיש שם היום ארבע בוגרים שלנו שהם ראשי ישיבות הסדר. שזה אומר לך משהו. ההבדל הוא בלימוד. ישיבת הר עציון חורטת על דגלה שצריך בכדי להגיע, לעלות בתורה, צריך ללמוד, פשוט קודם כל ללמוד. והכוונה היא לימוד גמרא. לא שכל הדברים האחרים אינם חשובים, מוסר חשוב, ומחשבה חשוב, ותורה חשוב, ונח חשוב, ומי כמוך יודע עד כמה שישיבת הר עציון מטפחת את לימוד המקרא והתנ"ך וכו', דרך המסגרות האחרות שלה. כל הדברים האלה חשובים, אבל לפני הכל, וכבסיס לכל, וכדרך עיקרית, לימוד הגמרא. יש היום ישיבות, ואני לא רוצה לומר את שמם, ואני לא מדבר נגד, ששמה אין בכלל הקפדה, ראש הישיבה לא נותן שיעור מרכזי בגמרא. הוא נותן מחשוב ומוסר וחסידס ורעיונות והשקופה. אגב, גם העובדה שמשתמשים בביטויים בחברה אשכנזית היא לא מקרית. אבל זה לא הנושא עכשיו. אבל שיעור, שיעור עם דף גמרא, עם נושא הכלים. עד היום, הרב עמיטל, כשנותן שיעור ביום שלישי, באותו בוקר אסור לדבר איתו, כי הוא מעוצבן. הוא מכין שיעור, זה שיעור רציני, שלפני כן החבר'ה מתכוננים אליו, מאוד רציני, הם יודעים מה הוא נותן, מביאים דפים לפני כן, מחלקים להם דפים, על מה הנושא ומה מראי מקומות, ומקליטים אותו, לא תמיד לדעתו, אבל מקליטים אותו, ואחר כך לומדים שבוע הבא את מה שהוא לימד באותו שיעור אחד. זה דבר רציני מאוד. אומרת, לימוד גמרא ברמה גבוהה עם נושאי הכלים כחלק בסיסי, עיקרי של כל הסיפור. השאר זה טבחות ורקחות. הלימוד המרכזי זה לימוד הגמרא, ורק לימוד הגמרא הוא מוביל אותך אחר כך אל הדברים האחרים, ולא להפך. מזה שתלמד חסידס וקרלבך וחבקוק וכל הדברים האלה, לא תצא תלמיד חכם. היום יש 35 ישיבות הסדר בארץ.
אני לא נגד ישיבות. בטח לא נגד ישיבות הסדר, אני בעצמי עומד היום בראשם של כמה ישיבות כיושב ראש הנהלה, אבל אני יודע להבחין הבחנה ברורה בין אלה שמכבדים את צעדיהם לרמה העליונה ומשקיעים בה, מסוגלים להשקיע בה, אנחנו האוקספורד וההרווארד של הישיבות. זה מיועד לאליטה, אליטה הלימודית, לא אליטה כלכלית או חברתית. אנחנו חושבים, ופה אני אומר אנחנו, כי בעניין זה אני שותף מלא לשני ראשי הישיבה, מן היסוד, מאז התחלת הקמת הישיבה ועד היום, שזאת זכות קיומנו למעשה. אנחנו לא מדברים על לימוד לכלל ישראל, כל מי שרוצה ללמוד תורה. לזה יש, איך אמר הרב ליכטנשטיין בקשר להקמת המכינות הקדם צבאיות, האם זה מתחרה עם הישיבות ההסדר, במה יהיה וכו'. אז הוא אומר, מה אתם רוצים? זה בכלל לא אנחנו. זה כשמם כן הוא, מכינות קדם צבאיות. אתה מכין את הבחור לפני שהוא הולך לצבא. שלא יחשוב לא הבחור ולא האחרים שזה פירושו שהוא לומד ברמה גבוהה. זה אחרי שלמד בישיבה תיכונית, הוא מתכונן שנה אחת לקראת הצבא שהתחזק במובן הרוחני והדתי, וזה חשוב לו, פחות. זה לא האוניברסיטה של, לימוד התורה. אנחנו, אני אומר אוניברסיטה כי זה נותן לך איזה אינדיקציה, אנחנו המקום ללימוד הגבוה של תורה בארץ ישראל עבור בחור ציוני דתי. אני גאה בזה, הואיל ולא אני ראש הישיבה ולא אני הרם ולא לצערי הרב גם לא הלומד שמה, אז אני יכול להיות גאה במרים את הדגל, אני גאה בזה שזאת הישיבה הטובה, הגבוהה, מכל התמוד, לא רק הגבוהה ב-960 מטר מעל פני הים, הגבוהה במובן הרוחני, שאין בלתה, כל האחרים הם ברמה פחות ופחות מאוד. מוסקו, אחד, הזכרת כמה פעמים את הרב ליכטנשטיין, האם יש לך גם כן חלק בכך שרב ליכטנשטיין הגיע לישיבת ארץ ציון? כן, אני צריך לספר פה סיפור בגנותי. הרב ליכטנשטיין בשלב מסוים ביקר בארץ והיה בהר עציון, וכמו הרבה אורחים הסתובב בישיבה, ראה את הרב עמיטל ו... זה עוד בכפר עציון או ביעלון שבות אנחנו מדברים? זה היה עוד, אני חושב, בכפר עציון או בשלבים הראשונים, לא, בשלבים הראשונים של אלון שבות, אבל ממש בזה. ואחר כך התברר שהוא עומד לעלות לארץ, ויעקב דרורי ז"ל, שאני חוזר ומזכיר את חשיבות פעילותו למען הישיבה, יעקב דרורי ז"ל בא וסיפר שיש יהודי, קוראים לו הרב אהרון ליכטנשטיין, והוא מועמד לעלייה לארץ, ויש לו שלוש הצעות. אחת, ראש הפקולטה לספרות אנגלית באוניברסיטת בר אילן, שניים, ראש ישיבת הכותל, שעמדה אז בשלבי ההקמה, ושלוש, ראש ישיבת הר עציון. והרב עמיטל מציע לקבל אותו. אבל יש לו תנאי. והתנאי שלו שהוא יהיה מקביל במעמדו לרב עמיטל. הייתה ישיבת הנהלה, ואני ביקשתי, אני הייתי היושב ראש של ישיבה, אני ביקשתי רשות הדיבור ואמרתי, אני חס ושלום, אני לא מכיר את הרב ליכטנשטיין, אני לא יודע מי הוא. שמעתי שהחתן של הסולובייצ'יק, לא מכיר אותו, אבל אם אתם אומרים כולכם שהוא איש גדול וחשוב, אני מאמין לכם. אני מתנגד. אנחנו יודעים את הכלל, אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד, יש לנו ראש ישיבה, הרב עמיטל, והוא מצוין, ואנחנו מבסוטים ממנו, הוא מבסוט מאיתנו, מה אנחנו צריכים להביא עוד אדם באותה דרגה? אז קם הרב עמיטל ואמר ככה, מה באמת משכמה אתה? אני אומר לך, אני מסכים. ממה נפשך? אם אנחנו נריב, אז גם אם הוא יהיה הסגן שלי, ואני יהיה ראש, ואנחנו נריב, אוי ובוי לישיבה הזאת שאני שריב. ואם לא נריב, אז מה אכפת לך שיהיה לא טוב? פעם הראשונה, היחידה והאחרונה בהנהלת הישיבה,
אני נשארתי בדעת יחיד ולא הצבעתי נגד, רק נמנעתי, והוחלט בניגוד לדעתי לקבל את הרב ליכטנשטיין. אני מספר את זה היום עם צחוק ככה במילתא דבדיחותא, מתוך הערכתי והערצתי ואהבתי את הרב ליכטנשטיין מעל ומעבר. אומרת, לא טעיתי טעות גדולה יותר בחיי מהטעות הזאת, אבל זה לא הייתה טעות, זה פשוט הייתה ידיעת האיש. ואכן זה דבר חריג. אני חושב ששני ראשי ישיבה לא קיים עוד דבר כזה. יש אמנם שני רבנים ראשיים, ואוי למצב, כפי שאתם יודעים מה שנעשה, תמיד הם רבים ביניהם. פה אהבה ואחווה וראות בין שניהם, אבל אולי בגלל השוני התהומי ביניהם באופי, שניהם הם אנשים עם כיווני מחשבה ובעצם בכל, שונים לחלוטין, והם מסתדרים יוצאים מהכלל ומבטרים אחד לשני. לא אחת, הרי אני יושב בהנהלת הישיבה ועובד איתם יום יום, ואני יודע בדיוק שדעתו של זה בעניין זה היא שונה לחלוטין מדעתו של השני. ואף על פי כן הוא מקבל את דעתו, ואתה נותן לך דוגמה פרקטית מאוד. הרב עמיטל חשב שהמקום למוסד לבנות, הבית מדרש גבוה לנשים, שהגימונו בסוף מדר עוז, הייתה הצעה להקים את זה בגבעת אחיש. הרב עמיטל היה בדעה שצריך להקים את זה בגבעת אחיש, ולא בקיבוץ הרחוק. והרב ליכטנשטיין אמר לא, באלון שבות לא, אני לא רוצה קרבה של בנים ובנות. ומה שאתם היום מבטיחים לי שלא יש אחד עם השני, אני לא מאמין בזה. המציאות תכריח אתכם, לא תקימו שתי ספריות, לא תקימו שתי מעבדות, לא תקימו וכו' וכו', אני בעד מקום רחוק. ואנחנו לכתחילה קיבלנו את העמדה שלו, ואחר כך היו לנו בעיות צרות צרורות עם מידל עוז להקמת העסק הזה. ועד היום יש לנו עוד בעיות שהן תוך כדי ההתהוות של העניין. והרב עמיטל, אריסטיין אמר לו, הווטו הזה, ולא מתוך שהוא כל בוקר קם ואומר, אוי ואבוי מה החלטנו. זהו זה. יש ביניהם הבנה, וזה, אני מקיים, אספר לך את הסיפור הזה, אני יכול לספר לך גם סיפור הפוך. אהבה, אחווה וראות והערכה הדדית יוצאת מהכלל, ואני חוזר להגיד, העניין הזה הוא יוצא מהכלל. אין, אני לא מכיר דוגמה נוספת של שותפות עשייה, שותפות הכוונה חינוכית תוך הבדלי השקפות ועמדות. זה לא שאחד מבטר לשני וכל אחד יש לו את ה... גם בתוך ציבור התלמידים יש כאלה, למשל בהר ציון תלמידים, שאתה שאל אותם מי הרב שלך, אז זה, הוא יגיד לך אני תלמידו של הרב ליכטנשטיין. זה לא אומר שהוא לא שומע את שיעורו של הרב עמיטל, אבל הוא עבורו הרב ליכטנשטיין הוא הפוסק, הקובע, המנחה והמוביל. והשני אומר לך, אני עם הרב עמיטל. מספרים בדיחה בישיבה שחבר'ה, השנה הראשונה, אצלנו מותר גם כן, זה דבר מיוחד בישיבת הר עציון, לא צריך ללמוד בכיתה מסודרת. כל אחד יכול לבחור לו אצל מי, אצל איזה רם הוא הולך ללמוד. אז השנה הראשונה החבר'ה לא נכנסים לשיעור של הרב עמיטל, לא מבינים אותו. הוא מדבר עברית גבוהה, מצטט את שייקספיר ואת ביירון וכו' וכו'. לא מבינים אותו מספיק. בשנה השנייה מתחילים להיכנס קצת ככה, בכל זאת לשמוע אותו. בשנה השלישית הם אומרים, איזה טיפשים היינו שלא הלכת לשמוע אותו בשנה הראשונה. אז אני שוב חוזר ואומר, זה אדם שבקנה מידה שלנו, אין בעברית מילים מספיק לומר את גדלותו הענקית בלימוד, בתורה ובמידות. ואני יכול על זה למלא לך 10 קלטות. מושקו, הנחת מהישיבה אנחנו שומעים ומרגישים. ליד הישיבה קם היישוב. אז אני רוצה קודם כל... ואחרי הקמת היישוב אלון שבות, עוד הוקם מוסד נוסף, וזה המוסד של יד שפירה, ואחר כך את העיר אפרת. האם המשך העיסוק בהקמת גוש עציון
מהווה מקור סיפוק ונחת בשבילך. אז אני עושה קודם כל בקשר לישיבה לומר, ברוך השם, זיקני הקדוש ברוך הוא להצלחות בתחומים שונים מאוד, ואני גאה בהם בכל אחת מהם, ולבטח מה שאתה מכיר, על עוצמות באפרת, ואני חושב שאפרת היא, היא הדבר הגדול, הפיזי שישנו, שאני, עם כל הצניעות רוצה לומר, המבחן הוא האם, לו אני לא הייתי, האם זה היה קם בלעדיי. אז אני אומר לך, יש דברים שהיו קמים בלעדיי, אפרת העיר לא הייתה קם. מסיבות שאולי נזכיר אותם, אבל לא, אז איזה מזכרת. אף על פי כן, שכפי שאני אומר, שהקדוש ברוך זיכה אותי בהמון דברים שאני הצלחתי לעשות, ואני עוד מקווה לעשות. אני עכשיו, היה לי יום הולדת 75, אז אמרתי פה לחבר'ה, לילדים, בערך כלל 75 זה עין ה, עין ה זה עליו השלום, אני אומר, עלה והצלח. אני עוד מקווה לעשות משהו, אז שהקדוש ברוך ייתן לי בריאות. אבל אני, גולת הכותרת של עשייתי, והדבר שאני רואה בו את הגשמת המאוויים שלי, זאת ישיבת הר עציון. זה התיישבות, זה תורה, זה הנצחה. ואני חושב שבמידה צנועה תרמתי לכך שהישיבה הזאת קיימת, שאלפי בוגרים הנמצאים היום בכל סדרות הציבור בארץ, הם הדבר הגדול ביותר שיכול להיות. אני רוצה עוד לרגע לחזור לעניין הישיבה, ויש לי פה מסמכים שהיום יחשבו לא יאמינו. מדינת ישראל, 7 ביולי 68, לשכת עוזר שר הביטחון, לכבוד אלוף פיקוד האזור יהודה ושומרון, הנדון הקמת ישיבה בגוש עציון. הממשלה אישרה עקרונית הקמת ישיבה בכפר עציון. עקרונית. 2. מקימי הישיבה מבקשים אישור להסתכן באופן זמני במבנה הלגיון מול ההר הרוסי. 3. נא תשובתכם ישירות למר משה מושקוביץ, תיבת דואר כך וכך. עם העתק אלינו. זה היה השלב הראשון של הקמת הישיבה. אחר כך יש מכתב אליי, מסגן המפקד, לא יודע אפילו מי זה, זאב עצמון, לכבוד מר משה מושקוביץ, הקמת ישיבה בגוש עציון, ניתן אישור להשתכן באופן זמני ב-13 מבני הלגיון הנמצאים בנון צדיק, כך וכך. חייבים לפני הכניסה לתת לי הצעה על תאורה, גדר ושמירה. זו הייתה הבעיה שלהם. אחר כך כבר יש מכתב מאקה, ארגון מרכז הגיוס, ענף תכנון ומדיניות, ורשימה של 10 מוכתבים, החתם הוא מרדכי ויצמן, קצין מטה בכיר בשם ראש ענף תכנון ומדיניות, הנדון, סיכום דיון ישיבת הר עציון. וכל מה שכבר כבר הוכרנו כישיבה, כבר נקרא את הר עציון, כבר בונים את המבנה ה... אני גם פה בעצם רוצה לומר בשקט, בלי לעשות מהומות, לא במכה אחת, אלא בשיטת הסלמי, קודם קיבלנו אישור ללמוד בכפר עציון, אחר כך קיבלנו אישור ללכת לשטח של ה-13 מבנה הלגיון הערבי, אחר כך קיבלנו את השטח ממשה דיין, אחר כך קיבלנו אישור לבנות את המבנים, ולבסוף את האישור להקמת ישיבה ויישוב, דהיינו אלון שבות. לרגע לאלון שבות, אני רואה באלון שבות פריצת דרך מהפכנית. ואם אמרתי שהישיבה היא מהפכה, אז היא במובן הרוחני. אלון שבות היא מהפכה במובן ההתיישבותי. וזה מכמה בחינות. כפי שאמרתי לך, זו הפעם הראשונה שהוחלט על דבר שאחר כך קראו לו יישוב קהילתי. בית שהממשלה והמוסדות אפשרו להקים דבר שהוא לא היה התיישבות. לא קיבוץ, לא מושב, לא חקלאי, שום דבר של, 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 מקובל היה עד אז. ואל נשכח, ההסתדרות הציונית,
הסוכנות היהודית לא הקימו בארץ אלא קיבוצים ומושבים. שלא יהיו פה אי-הבנות. לא הוקמה קריית שמונה על ידי הסוכנות. ואנחנו באנו וטבענו את המטבע של מרכז אזורי ללא אזור, שהממשלה מוכנה לתת לנו פה את ה... אז היה מדבר על 150 יחידות דיור הראשונים, שמהם קיבלתי אישור ל-50 יחידות דיור בני ביתך, שזאת היא המהפכה השנייה, מעצם הקמת מרכז אזורי והקמת בני ביתך, כתוכנית שלא הייתה אז ידועה, שאתה נותן לאדם את המגרש והוא בונה את הבית איך שהוא רוצה, באמצעים שהמדינה נותנת לו כהלוואה ובתנאים וכו' וכו' שאתה מכיר אותם. לא היה ידוע בארץ או לא היה ידוע ביהודה ושומרון? לא היה ידוע בארץ בכלל. אני הראשון הממציא את ההמצאה הזאת שממנה העתיקו, אבל אני חוזר ואומר, לא עשיתי מזה, מעולם לא עשיתי מזה בחצוצרות. לא רציתי למשוך אליי אש. ואני חושב שסוד ההצלחה הוא בזה. תשאל מי הקים את היישובים הקהילתיים, לא תשמע את שמי. לא תדע על כך. גם לא תדע שזו הייתה מהפכה. היום, מי לא יודע, יש היום יותר יישובים קהילתיים מאשר חוואי קיבוצים של השומר הצעיר. אני אומר את זה, לא שאני מצטער שלא פרסמו את שמי, אני אומר את זה כשיטה שבה הלכתי, שהיא השיטה שהצליחה. ואני מדגיש, ההצלחה באלון שבות נבעה גם מהצד הרקע האידיאולוגי. ולך קל לי לומר את זה, משום שאתה באת לאלון שבות עם זה שהתחתנת עם בחורה שיש לה קשר לגוש עציון, וצמחת על הצד האידיאולוגי, עלית לארץ משום הרקע ראשית הצעדים הראשונים באלון שבות, האנשים שבאו לאלון שבות, באו מתוך העניין שהיה להם קשר או משהו מחבר אותם לגוש עציון. לא באו לחפש שיקום זול. אני חוזר לשלומית ויאנקל קץ, הם היו באבן שמואל, עברו מאבן שמואל לאלון שבות, למרות שהוא היה פה מנהל בית ספר בקריית גת. משום שהיא רצתה להיות מקום שבו היא נולדה, מקום שיש לה קשר. אבל זה רק היא דוגמה. גם אלה שלא היו קשורים כמוה במקום לידה, חבריה מאבן שמואל, איצ'מאי רוזנברג שעבר, שייקה שפירה, אלה היו, באו משום שרצו, הלכו לגוש עציון. וזו הייתה ההצלחה של אלון שבות, שדווקא הגרעין היסודי, דרך אגב, ההצלחה הזאת שווה וחזרה גם באפרט, שהצלחתי לארגן בהתחלה גרעין מאוד מאוד קשור לרעיון ולעניין, ככה שאם אמנם לא היה קשר כלכלי בין התושבים שבאו לאלון שבות, בין המתיישבים שבאו לאלון שבות, הקשר היה רעיוני, והוא שנתן לזה הצלחה. אני חייב עוד לחזור פה על איזה סיפור שהיה לי כשבאתי לאלון שבות באחת האספות. טוב, התחלתי לכתוב בעד להקמת המרכז האזורי, שזה היה שטויות. כן, פורמלית, אחר כך הקמנו עמותה, האגודה השיתופית להתיישבות חקלאית ושיתופית בגוש עציון, אלון שבות, אבל זה היה שלמים יותר מאוחרים. כלפי המוסדות, היה לי פה פור עצום, שאני באתי כראש המועצה האזורית שפיר. זאת אומרת, לא שאלו אותי כל כך, אחר כך אפילו לא ידע שאלון שבות זה לא במועצה. בא אדם מבקש, ובאתי עם קבלות. שני מרכזים אזוריים, אבן שמואל ומרכז שפירה, שהיו מוצלחים. ובכן, היה לי על מה... כשבאתי לאלון שבות לאחת האספות, אמרתי בפני המתיישבים, אז היו עוד מעטים מאוד, כמה עשרות משפחות, ביקשתי, בואו נגדיל את היישוב מ-150, כי אז הסוכנות נתנו ליישוב ל-150, ונעשה מזה 250-300. אמרתי להם, תראו, אתם יושבים, אתם טובלים בשמנת, למה לא נפתח את השורות ונעשה פה יישוב יותר גדול? ואז קם אחד החברים, שאני לא רוצה להזכיר את שמו, שאמר לי, א', נכון, אתה צודק, אנחנו בתוך שמנת, ואתה אל תדלל אותנו ללבן.
אנחנו רוצים... אז אולי בזכות האמירה הזאת שלו, אני הבנתי שאין לי סיכוי להגיד את אלונסות כפי שאני חשבתי, והלכתי בכיוון להקמת העיר אפרת. ולא זנחתי את אלון שבות, אני עד שלב מסוים הייתי אחראי למעשה, אם היום יש בית כנסת באלון שבות, אני גרמתי עד לפרט האחרון בתכנון, עוד היה בזמן שאני הייתי הבעל הבית על כל הסיפור, וגם את האמצעים הראשונים להקמת בית כנסת הזה, כמעט בעצם 75-80% אני גייסתי, אבל אחר כך אמרתי, ואני חושב שזה היה צעד נכון, משום שאותו הצעד עשיתי גם באפרת. אני לא גר באלון שבות, לא מתכוון לגור באלון שבות, ועל כן אני חייב להעביר את השלטון למתיישבים שהם יהיו אחראים לעצמם, מה עוד שהמתיישבים האלה, ברוך השם, אנשים בעלי יכולת ורמה, זה לא יישובים שאין מי שיוביל את העניין. חשבתי, נזכור את ההמשך ואת הסיום בעזרת השם הקלטת הבאה.